שלום לכם, תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו ביום שידורים מיוחד למען הגיל השלישי, ואתם מוזמנים לקחת חלק בשידור. מיד יהיו איתנו שר הרווחה איציק שמולי, מנכ"ל המשרד לשוויון חברתי אבי כהן סקלי, מומחים לגריאטריה, מומחים לתעסוקה בקרב הגיל השלישי, ועוד ועוד. אתם מוזמנים לכתוב לנו בעמוד הפייסבוק של ערוץ 20, תוך כדי השידור שאלות, ואנחנו נשאל את המומחים. מה זה בכלל הגיל השלישי? מתי הוא מתחיל? בגיל הפנסיה או 20 שנה מאוחר יותר? האם אני כבר בגיל השלישי? האם החברה בישראל יודעת לחבק ולכבד את זקניה? מפני שיבה תקום והדרת פני זקן, אנחנו מתחילים ופותחים עם שר הרווחה הנכנס איציק שמולי. שלום. שלום שרה, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אתה עוד לא הרבה זמן בתפקיד, אז אני מניחה שאנחנו נצטרך להבין מהם הדברים שאתה מתכוון לעשות קדימה. אנחנו החלטנו להידרש לנושא, כי זאת, אנחנו אולי בתחושה שזו קבוצה באוכלוסייה שאין לה מספיק ייצוג, בעיקר הקשישים הבודדים. שמענו על נתונים קשים, על קשישים בודדים שנמצאו, לא עלינו, מתים בדירתם בזמן הקורונה. ראשית אני רוצה לשאול, מה לדעתך צריך לעשות כדי שלא יהיה מצב כזה של קשישים כל כך מנותקים בעצם מחברה, שחלילה מוצאים אותם ללא רוח חיים אחרי כמה ימים? קודם כל, ישר כוח לכם שלקחתם על עצמכם את כל יום השידורים המיוחד הזה והקדשתם את זה לנושא החשוב הזה של בני ובנות הגיל השלישי. מדינת ישראל עומדת בפני מהפכה, מהפכה ענקית. עד שנת 2040 מספר האזרחים הוותיקים כמעט ויכפיל את עצמו, וישראל לא ערוכה למהפכה הזו, לא בתחום הרווחה, לא בתחום הסיעוד, לא בתחום השירותים הקהילתיים. זה נכון בשגרה, וזה בוודאי נכון בתקופת הקורונה, כשראינו איך הקבוצה הזאת נמצאת ממש בלב, במוקד של ההתקפה של הווירוס, גם מבחינה בריאותית, אבל גם מבחינה חברתית-כלכלית. המענים שאנחנו מקדמים כאן במשרד הרווחה, זה המשרד הגדול ביותר בעצם שמתכלל את הטיפול באזרחים הוותיקים. זה נחלק בגדול לשניים, מענה כלכלי. בסוף תשלומי העברה הם נמוכים מדי במדינת ישראל, קצבת הזקנה היא לא מספיק גבוהה. יש הרבה אזרחים ותיקים שאין להם מספיק פנסיה, אלו אתגרים שנכונים לנו בתקציב הקרוב. והדבר השני, את נגעת בו, זה כמובן האתגר החברתי. יש יותר מדי אזרחים ותיקים שחשים בדידות. 40% מהאנשים הוותיקים מעל גיל 70-75 חשים בדידות, וזה כמובן עולה בתקופת הקורונה. לכן המשרד מפעיל שורה ארוכה של מערכים, מועדונים חברתיים, מרכזי יום, קהילות תומכות. כמובן שאנחנו נצטרך להרחיב עוד יותר את המענים האלו. בסוף שרה, צריך להיות מענה גם מצד הממשלה, אבל גם מצד הקהילה. גם הקהילה צריכה לקחת אחריות. אז עוד לפני הקהילה, גם בתוך הממשלה, בעצם הטיפול בקשישים הוא מחולק גם תחת משרד הרווחה שאתה אמון עליו, וגם תחת משרד הבריאות. האם יכול להיות שצריך להקים איזשהו גוף שיתכלל את הפעולות האלה, כדי שבסופו של דבר יהיה אפשר לטפל טיפול רציף בקשיש בקהילה? אולי 10% מהקשישים יכולים לאפשר לעצמם להיות בבית אבות, ואז הם מקבלים גם טיפול חברתי שהזכרת, גם טיפול בריאותי, גם טיפול כלכלי, אבל אנשים שמזדקנים בבית צריכים איזושהי מעטפת שכרגע אולי לא מספיק קיימת. נכון, ובעצם היעד שלנו זה להשאיר את האנשים המבוגרים, את האוכלוסייה המבוגרת, כמה שניתן וכמה שיותר בתוך חיק המשפחה וחיק הקהילה. בדרך כלל המעבר למוסדות סגורים זה לא בגלל ירידה תפקודית, זה בגלל קריסה כלכלית. למשל, כאשר מישהו נקלע למצב סיעודי ולא יכול לשלם מכספו תוספת לעובד סיעוד כך שיהיה איתו יותר שעות, או כתוצאה מזה שהמשפחה פשוט לא מסוגלת יותר לתמוך באותו בן משפחה. ולכן אנחנו צריכים להרחיב את המעגלים של התמיכה שאנחנו מספקים היום בתוך הקהילה. אני חושב שיש גם יתרון לזה שמשרד הבריאות נותן את המענים שלו שהם בצד הבריאותי, משרד הרווחה נותן יותר מענים בצד החברתי ובצד הנפשי אם צריך, וגם כמובן בצד של הסיעוד. ראש הממשלה לפני כ-10 ימים הטיל עליי את המשימה להכין את כתיבת התוכנית יחד עם המשרדים האחרים,
תוכנית שתבוא ותאמר איך ממשלת ישראל צריכה להיערך למהפכה הדמוגרפית הזאת, וכפי שאמרנו קודם, היא כרגע לא ערוכה בכלל, לא מבחינת רמות התמיכה ברווחה ובסיעוד, וגם לא מבחינת הפיתוח של השירותים הקהילתיים. ויש לך כבר, אתה בסך הכל 10 ימים בתפקיד, יש לך כבר מחשבות על מהם הדברים הראשונים שאתה רוצה לעשות? כן, בוודאי. אני אמנם פה רק אולי 10 ימים, שבועיים, אבל אתם יודעים שהנושא של האוכלוסייה המבוגרת זה הנושא דגל שלי בשנים האחרונות בכנסת. הובלתי כל כך הרבה מאבקים שקשורים לאוכלוסייה המבוגרת. בסופו של דבר אנחנו מתמקד בשני מהלכים. מהלך אחד, לנסות ולעלות את תשלומי העברה כדי להגדיל את רשת הביטחון לאוכלוסייה המבוגרת. והדבר השני, בעצם המודלים הקיימים, שרה, הם מודלים טובים. בעיקר הקהילות התומכות וגם מרכזי היום, אנחנו נשאף להרחיב אותם, גם מבחינת המספר שלהם, אבל גם מבחינת שעות הפעילות שלהם. אין שום סיבה שבן אדם סיעודי קודם כל ישלם בשעות הסיעוד שלו כאשר הוא מגיע למרכז היום, וגם אין שום סיבה שמרכז היום שעושה עבודה כל כך נהדרת, ייסגר בשעה 3 או 4, אפשר להמשיך את הפעילות גם לשעות הערב, כי הבדידות לא נעלמת, היא לא פגה אחר הצהריים. זה מאוד חשוב. מה בעניין של ביקורי בית? כמו שאנחנו רואים, אני גרה בקיבוץ, אנחנו יודעים שהקשישים מרגישים שידאגו להם גם לראות מה קורה איתם אחרי שעות העבודה וכולי. יש כזה, יש מחשבה על מודלים כאלה? כן, יש עבודת מטה מאוד רצינית ומקיפה שאנחנו עושים בימים האלה במשרד יחד עם הרשויות המקומיות. בסופו של דבר כמובן שאנחנו נצטרך להגיע למצב שבו אנחנו יודעים להגיד בכלל איפה אותם קשישים עריריים גרים, ובעצם מה הם צריכים. היום תבינו כמה המצב הוא רעוע מבחינה זו שלא תמיד ברשויות המקומיות יש את מאגר הנתונים שלפיו את יודעת להגיד איפה גרים הקשישים העריריים. אז בשלב ראשון בוודאי צריך ליצור את מסד הנתונים הזה. בשלב השני, אולי ביחד עם תנועות הנוער, עם סטודנטים, עם ארגונים אחרים, נוכל כמובן לעשות אאוטריצ'ינג לאותה אוכלוסייה ולהגיע עד לפתח הבית. בוא נדבר על המשבר הנוכחי, הקורונה. בשבת האחרונה התגלה בית אבות שבו יש 9 מידרי בית אבות באור יהודה שנתגלו כחולים בקורונה. אנחנו יודעים שזאת האוכלוסייה הרגישה ביותר מול הנגיף הזה. מה אתה יכול להגיד בעניין הזה? כשיש התלבטות מצד אחד, הבדידות, כמו שאמרת, חלילה הורגת. זה מאוד מאוד קשה לקשישים. הבדידות הזאת בדיוק בשעה שהם צריכים, ומצד שני גם הביקורים מסוכנים. זה נכון. המצב כרגע באור יהודה הוא בשליטה מלאה. אנחנו כן יודעים לזהות מי הם אותם שוהים במקום, כולל עובדים, שבעצם נדבקו בנגיף. מחר תערכנה בדיקות נוספות כדי לראות האם בעצם יש ממצאים חדשים שלא עלינו עליהם בבדיקות ביום חמישי. ככלל אני אומר, זה נכון ללכת לפתיחה של מרכזי היום, המועדונים, בתי האבות, כיוון שהסגר יש לו מחיר חברתי בלתי נסבל וגם נפשי. ואני לא חושב שהאוכלוסייה המבוגרת, זה גם משפיע על הבריאות. גם בריאותי. ולכן אנחנו צריכים למצוא את האיזון הנכון יחד עם מגן אבות ואימהות, פרופסור מימון. אנחנו עושים עבודה משותפת, במסגרתה הוצאנו את ההוראות הבאות. אנחנו נרחיב את מערך הבדיקות גם למועדונים וגם למרכזי היום. משרד הרווחה עובר מול בתי אבות באופן שיטתי כדי לוודא שגם המלאי של הציוד הוא מספיק, הוא קיים שם, וגם יש הקפדה יתרה על הנהלים, יש גם אכיפה, הוצאנו הוראה להסיט חלק ממערכי הפיקוח של המשרד לכיוון המרכזים הללו, וכמובן אנחנו קמהים לשיתוף פעולה גם עם הציבור, עם המשפחות, עם המנהלים, כיוון שלא כל החוכמה מצויה במשרד הרווחה. אנחנו מתכוונים לעשות תהליכים של שיתוף ציבור. אתם הולכים לעשות איזשהו שינוי ממה שהתנהל עד עכשיו, במה שראינו בתקופה האחרונה, שזה בעיקר משרד הבריאות החליט מה עושים ואיך, האם אתה מתכוון להוביל שינוי בעניין הזה? משרד הבריאות קובע במוסדות של משרד הבריאות, שזה בכלל, בפרט המחלקות הסיעודיות, חוץ מזה בתי האבות,
וגם המקומות שבהם מרוכזים תשושי הנפש, אלו מוסדות באחריות משרד הרווחה. להבדיל, אפשר להזכיר גם את המוסדות שבהם שוהים אנשים עם צרכים מיוחדים. במוסדות האלו, מי שקובע את המדיניות זה משרד הרווחה, כמובן בשיתוף ובעצה אחת עם משרד הבריאות, ובעיקר עם מגן אבות ואימהות. וכפי שאמרתי, אנחנו הגענו למסקנה שנכון לפתוח את המקומות, כדי שלא להגביר תחלואה שנוגעת למצב החברתי, הנפשי והבריאותי, כן, שנובע מהסגר. יחד עם זאת, כמובן, תוך הקפדה יתרה מאוד על הנהלים. אוקיי, שני עניינים נוספים לסיום. נושא האלימות כנגד נשים, 11 נשים נרצחו מתחילת השנה, לצערנו, בידי בני זוגן. גם זה נמצא תחת טיפול המשרד שלך. מה אתה חושב שצריך לעשות? או שאתה מתכוון לעשות? תראי, קודם כל, אני יכול להבטיח לך מה לא הולך לקרות. לא הולכת לקום עוד ועדה שתגיד לנו מה לעשות. כיוון שיש בה ועדה מ-2017, ועדה בין משרדית, עם המלצות מעולות, שצריך לתקצב אותם ב-250 מיליון שקל. משרד הרווחה באופן עקבי שם את חלקו, המשרדים האחרים קצת פחות. בשבוע שעבר הצלחנו להביא עוד תקציב חירום של 20 מיליון שקל, כדי בסופו של דבר לקדם עוד ועוד צעדים. אנחנו בסופו של דבר שרה צריכים להפוך את המשוואה. הנשים והילדים שנמצאים בטווח הסכנה, אנחנו צריכים לבנות להם עולם טוב יותר ומוגן יותר על ידי פתיחה שעוד בתים, עוד בעצם מסגרות או תוכניות בעצם שנותנות מענה, ובעיקר לתת להם ביטחון שאם כן. הם יפנו, יש מי שיקשיב ויפעל מהר. וכמובן בצד השני של המשוואה, מי שצריך לחיות בפחד ובהרתעה, זה כמובן הגברים שנוהגים באלימות. אז כל התוכניות של אכיפה, ניטור, אזיק אלקטרוני, הכל רלוונטי, ואנחנו צריכים להפעיל את זה כמה שיותר מהר כממשלה. מקווה מאוד שתצליח, ובאמת שלא תהיה עוד ועדה שתניח המלצות שמעלות אבק במגירה. ועניין פוליטי אחרון, תוכנית המאה מובאת לפתחה של הממשלה, ככל הנראה בעוד מספר שבועות, עם הרבה דיסאינפורמציה, לא בדיוק ברור מה בדיוק יובא לאישור הממשלה. האם אתה בעד החלת ריבונות? קודם כל בואו נשאל רק על בקעת הירדן. תראי, שר, אני בעד זה שיש שטחים כמובן, שגם בתוכניות של מפלגת העבודה, אנחנו רוצים לראות החלת ריבונות בהם. אבל השאלה הקובעת היא, ובקעת הירדן היא ביניהם? האם אתה עושה את זה באופן חד צדדי, או האם אתה עושה את זה במסגרת הסדר כולל? וזו בדיוק השאלה שרב הנסתר על הגלוי בה. דונלד טראמפ, הנשיא טראמפ, פרסם מתווה. יש חלקים בממשלה הישראלית שחושבים שזו תוכנית כבקשתך, זאת אומרת שניקח מהמתווה הזה רק מה שבא לנו, ואת כל השאר נזרוק לפח. אני לא סבור שזה הרעיון המסדר של האמריקאים, ולכן אנחנו צריכים לחכות ולראות מה יובא לממשלה. אני מזכיר לכם, ההרצאה שמביא ראש הממשלה לממשלה צריכה לעמוד בסטנדרטים כגון אי ערעור של היציבות האזורית, אי פגיעה בהסכמי שלום קיימים, הסכמה מלאה של אמריקאים ועוד ועוד. לכן צריך להמתין ולחכות ולראות מה יובא לממשלה. שר הרווחה איציק שמולי, תודה רבה שהיית איתנו, שערב מצוין. תודה רבה וערב טוב. ושלום למנכ״ל זק"א, יהודה משי זהב. שלום וברכה. אתם בעצם עוררתם דיון ציבורי על נתון פשוט מזעזע. מספר האנשים, הקשישים, העריריים שנמצאו, לא עלינו, מתים בבתיהם לבד. תגיד לי אותה את המספרים. ב-2019 טיפלנו ב-130 אירועים כאלה. אנחנו עכשיו בתחילת יוני, אנחנו ב-66 לעומת 45 שנה שעברה. כלומר, יש עלייה במספר. קודם כל, גם 130 איש בשנה, שזה גם לא בשנת קורונה, זה מספר מזעזע. בעצם אתה אומר על אנשים שנמצאו, לצערנו, כמה ימים אחרי שהם כבר נפטרו. אתם ביום שידור מיוחד, ואני מניח שנגעתם בהרבה מאוד היבטים של הקשישים. אני מדבר על הנקודה הבאה אנחנו מתעסקים, כי בסוף בסוף אנחנו המדד. כל זמן שאנחנו בזק"א מוזקים לזירות, לאירועים, שקשישים וגלמודים, שאנחנו מוצאים אותם במצב של איבוד צלם אנוש. איבוד צלם אנוש ממש ככה, לא רוצה להתחיל אפילו לתאר. ברור שלא. והמתנדבים שבועיים אחר כך מנסים לברוח מהריח הדמיוני שרודף אחריהם, לא הריח האמיתי. אף אחד לא יבין על מה אני מדובר. עכשיו אני אומר לעצמי, לא יכול להיות, הרי אנחנו לא גרים במוסקבה, שבכל כניסה יש 100 דיירים, 200 דיירים. כמה אנשים גרים אצלנו בכניסה? 10, 20 מקסימום.
וב-2019, לפני הקורונה, יצאנו בקמפיין, שקמפיין אומר, לא ראיתם את השכן שלכם יום יומיים, תעלו, תשלחו את הילד, תגידו לו בוקר טוב, ערב טוב, זהו. אל תעשו לו אפילו כוס קפה, רק לראות אם הכל בסדר. א', בטוח שאני נציל חיים, שניים, אולי גם נחזיר את המושג הזה שקוראים לו קשרי קהילה, שדי איבדנו, שני שכנים גרים דלת מודלת, נסים בבוקר למעלית, לא אומרים בוקר טוב, אחד לשני, לא אומרים שלום, אז הוא לחלוטין. הגיעה הקורונה, הייתי בטוח, קורונה גם ככה, כולם בבתים, וכל כך הרבה דיברו על הנושא של הקשישים והגלמודים, ויותר מודעות, ורשויות, וארגונים, ופתאום קפצו לנו סיפורים מזעזעים, הסיפור בפתח תקווה, בת מוגבלת שכלית שישבה ליד הגופה של אמא שלה מעל שבוע, שאנחנו נכנסנו פנימה, אומרת, אני מנסה להכיל אותה, הוא מדבר אליי, לא עונה, או ביום השואה שמצאנו את הקשישה בבאר שבע עם הסיפור, עם הציפורים. עכשיו, אני אומר לעצמי, איך יכול להיות, הרי כל עירייה, יש לה את הרשימה של אזרחים ותיקים שקבלים הנחה בארנונה. ארגוני ניצולי השואה יש להם את הרשימות שלהם. קופות חולים יש להם את הרשימות שלהם. איך יכול להיות שבמסע... מה אתה אומר בעצם? מה צריך לעשות עם כל הרשימות האלה? מה צריך לשמוע איציק שמולי בעצם ממך? פשוט מאוד. פעם אחת זה מתחלק לשניים. יש את הרגולטור. יש את השר, את המשרד ואת הרשויות. לא יכול להיות שבעיר כמו באר שבע, למשל כדוגמה, הקשישה הזאת בת 84, ניצולת שואה, אומרת הרייה, היא לא הייתה רשומה ברווחה. וככה כל אחד ואחד, הם לא הייתה רשומה ברשומה. איך יכול להיות שבגיל כזה, שהרי יש לכל עירייה, יש יחידות להתנדבות. קחו, לא יכול להיות שלא יהיה אחד מפוספס, שלא יושבים עליו פעם ביום, פעם ביומיים ובודקים. עכשיו, צד שני, זה הקהילה, זה אנחנו. הרי זה בושה לנו כקהילה, כחברה, כיהודים, נכון. למצוא את יקרינו נכון. במצב הזה. את יודעת, אנחנו עושים לבתים לא פעם, אנחנו רואים את המים באמבטיה גולשים, או הברז במטבח פתוח, או סיר על הגז. עכשיו, הם מחליקים, הם מקבלים מכה, הם דוממים למוות. הם משווים לעזרה, אין מי שישמע. אנחנו יודעים להצביע בדיוק איפה המכה שהם קיבלו. אולי, עכשיו, אולי זה החלק השני, זה המודעות. כפתור מצוקה שיינתן חינם לכל אזרח יכול לפתור חלק מהבעיות. יכול להיות, אבל זה יכול לפתור חלק, ויש ארגונים שעושים את זה, וגם משרד הרווחה יצא בקמפיין כזה. בסופו של דבר, כל זמן, אם לפני שבועיים אנחנו בזקה טיפלנו ב-11 מקרים בשבוע, 11 מקרים בשבוע זה זועק לשמיים עכשיו, זה לא רק קשישים, זה יכול להיות גם גלמודים. היה לנו בבאר שבע יהודי בן 58, נדמה לי, כן, גלמוד, החליק, אף אחד לא התעניין. אתה יודע, הסיפור הזה בבאר שבע, ושמעתי אחר כך את השכנים, כולם פתאום הכירו אותה והייתה נחמדה, ואני שואל את עצמי, איך יכול להיות שבליל הסדר כולנו ישבנו ואמרנו, כל דכפין יתה ויבוא, כל דכפין יתה ויוכל, ולא חשבתם לרגע על השכן למעלה או שהשכנה למטה? הרי אנחנו רואים אותם במשך היום חוזרים מהמכולת, מהשוק, שקית, כמה ירקות, חצי לחם, הם שקופים בינינו, אנחנו לא עוצרים לרגע לחשוב. עכשיו, בקורונה יצאנו בקמפיין נוסף, בגלל שלא יכולו לצאת מהבית ולדפוק בדלת, קראנו לו, לא משאירים אותם לבד. הרעיון היה פשוט לחבר בין מתנדבים ומתנדבות לקשישים וגלמודים. את לא תאמיני, עם ישראל ביופיו, כ-32 אלף אנשים נרשמו לדבר הזה. עכשיו, פנינו לרשויות, תנו לנו רשימות של קשישים, אנחנו נעשה את הטלפון, נעשה את החיבור. היו כמה שהסכימו. ובסוף המערכת הרגולטור, אנחנו עכשיו עושים פיילוט. פעם ראשונה שממפים את כל מדינת ישראל, את הקשישים של מדינת ישראל, פיקוד העורף, המשרד לשוויון חברתי, משרד הרווחה, עד עכשיו הם לא גמרו את הפיילוט, כן? הקורונה, אני מקווה, הולכת ועוזרת, והקשישים נשארים. ואנחנו מטפלים בהם. אני מניחה שכשהתחלתם בכלל לעשות, או שזה לא עבד בכלל? כלומר, היו מלא אנשים שפנו כדי להתקשר, ולא קיבלתם עוד רשימות. בדי, התארנו, קיבלנו מרשויות מכל מיני גופים. אפילו כל מיני דברים, סיפורים קטנים, עסיסיים, כן, שהם עשו, יום אחד מתקשרת אליי, אישה רוצה לשלם לדמי שתחנות. אמרתי, דמי שתחנות? ממתי אני שתחן? אמרתי, לא, בזכותך, הכרתי חבר חדש. ועוד כל מיני דברים כאלה, בקשות. אבל בסופו של דבר, כולם מדברים, ושמעתי גם את השידורים שלכם, בסופו של דבר, הנושא הזה על השולחן, הוא לא פתור. הוא לא פתור, אנחנו מוצאים אותם במצב קטסטרופלי, וזה לא יכול להמשיך להיות ככה. מה נותר? רק להסכים איתך. אתה נשאר כאן, אנחנו יוצאים להפסקה ממש קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו יש לי אורחת באולפן, אתי לורי, רכזת תנועת שלם במחוז ירושלים, החברה למתנסים. ואתם בעצם עשיתם מבצע תוך כדי הקורונה, ואני מניחה שהוא גם ימשיך, שאנשי הגיל השלישי מסייעים לאנשי הגיל השלישי. בואי תספרי לי איך זה נולד ומה הפריסה שלכם היום. אז קודם כל אני אגיד כמה מילים על התנועה שלנו. אנחנו תנועת שלם, שירות לאומי למבוגר, תנועה שהיא תנועה ארצית של החברה למתנסים. אנחנו פרוסים, כפי שאמרתי, בכל הארץ. אנחנו מונים כרגע 17,000
מתנדבים. מדהים. 17,000 בני ובנות שירות לאומי, בני הגיל השלישי. למבוגר. יפה. אם תמיד חלמתם לעשות שירות לאומי, ואיכשהו התקופה הזאת של גיל 18 חלפה, אתם יכולים לחכות לגיל 60 פלוס, לא? ממש. יפה. במסגרת מה שנפל עלינו, הקורונה וכל מה שקשור בזה, הוקם מוקד של המשרד לשוויון חברתי, מוקד ארצי, שהגיעו אליו פניות, אנחנו טיפלנו בלמעלה מ-1,000 פניות של כאלה שהם עריריים, חולים, שביקשו עזרה. אנחנו עשינו את התיווך בין בן אדם שביקש את העזרה ובין המתנדבים הצעירים שיכלו להגיע אליהם ולתת להם את השירות, אם זה תרופות ואם זה קניות שהם עשו להם. כן. אני רק רוצה להגיד לצופים שלנו, יש לנו כמובן שידור חי בפייסבוק, ואני רואה כבר הרבה מאוד תגובות. אתם מוזמנים לשאול שאלות, גם את אתי, גם את יהודה משיזב שנמצא כאן, ואנחנו נשאל אותם תוך כדי. בעצם הרעיון לעשות את המתנדבים, בני הגיל השלישי, בעצמם חיוניים. חיוניים ומשמעותיים. יש בזה הרבה מאוד עוצמה. ממש, ממש כך. כי הבנו שאנחנו הולכים להסתגר בבתים, ואנחנו חלק מהגיל עם המסוכנות. אז באמת החשיבה הייתה לגרום לכל המתנדבים להמשיך להיות שייכים, להרגיש את השייכות ולהרגיש את המשמעותיות, לתת ולתרום גם בתקופה כזאת. את עצמך מתנדבת? כן. חוץ מבטלפונים? אני כבר מתנדבת 16 שנה בתנועת שלם. וואו. ובשש שנים האחרונות אני מרכזת את המחוז. תספרי לי על סיפור שככה הרגשת שהיית אמורה לתת, אבל הלך איתך ונתן לך להרבה זמן. אוי, יש כל כך הרבה סיפורים. באמת. אני מתנדבת, נוסף על הריכוז המחוז, אני מתנדבת במתנס יובלים בנושא אומנות. ואני מתרגשת כל פעם מחדש שפונים אלינו למועדון החברתי הזה, ומבקשים מאיתנו להציג את העבודות אומנות שאנחנו עושים עם הגיל השלישי. והיום אנחנו מציגים בבית הדין לעבודה, ויש לזה גלים מאוד מאוד חיוביים, וזה מרגש אותי כל הזמן מחדש, לראות איך אנחנו נותנים עוצמה לגיל השלישי להתבטא וליצור, וזה משהו שהולך איתי כן. כל הזמן. מקסים, יהודה משיזב, אתה יודע, יש כל מיני מחקרים שאומרים שבחברות דתיות יש תוחלת חיים גבוהה יותר. אגב, בקיבוץ הדתי, זה אחד מהמקומות עם תוחלת החיים הארוכה ביותר, אולי כי יש משהו בסדר היום הדתי שגורם, וגם באמונה הדתית, שגורם לאנשים להרגיש חיוניים, אותה חיוניות שהייתי מדברת עליה, שהיא כל כך חשובה, להרבה שנים. אתה יכול להמשיך ללמוד תורה גם בגיל מבוגר, אתה נחשב זקן, כלומר חכם. אני לא יודע מה זקן. גיל החכם אנחנו קוראים לזה. כשהייתי צעיר אמרו, יהודי בן 70, היה נחשב. היום כל ילד הוא בן 70, כן? ברור. אבל לא רוצה לפגוע במחקר, אבל רק שלשום מצאנו בלב השכונות החרדיות בירושלים. כן, גם כן יהודי שחי לבד ולא רוצה לתאר באיזה מצב. לפני כחודשיים טיפלנו ביהודי חרדי, שיש לו כמעט 300 נינים ונכדים. כמעט 300 נינים ונכדים מצאנו אותו במצב קטסטרופלי. ושם בא ממקום אחר, כי כל אחד חשב שהשני והשלישי מצפלים, ובסוף אף אחד לא טיפל. אז כך שהם בזה כללים. אוקיי. עכשיו, אני אלפן רוצה למוריד את הכובע בפני הגברת, כי 16 שנה להתנדב בדבר הזה זה לא פשוט. ואנחנו באמת גם עושים פרויקט עכשיו עם החברה למתנסים. אבל בסופו של דבר, כמו שאמרתי מקודם, יש פה רגולטור, יש פה כל כך הרבה ארגונים יפים שעושים דברים במקום שלא אנחנו צריכים לעשות את זה. זה המדינה צריכה לעשות את זה. לא בטוח, לא בטוח. אמרת נכון, דווקא כל אחד ואחד יכול להיות המדינה לצורך העניין. זה החלק שלנו, אבל עשינו סקר. ביקשנו מתנדבים להרים טלפון 103 בכמה ערים. 103 של העירייה.
המוקד של העירייה. היו עיריות רמלה ואחרים מצוינות, הם לא ירפו מאיתנו, איפה הקשיש, מה צריך לעשות, האם פתאום. היו כאלה שעד היום אנחנו מחכים לתשובה. פה המקום של הרגולטור, לא יכול להיות שעירייה כמו פתח תקווה, באר שבע, יש להם שם 3,400 קשישים, איך יכול להיות שרשות לא יודעת להתגבר על 300 קשישים, שלא יהיה יום אחד שלא יקבלו שיחת טלפון, פעם ביום, פעם ביומיים, זה לא הארגונים. נכון, אנחנו כחברה, כי זעקה של החברה, כי בסוף זה הבושה שלנו, כמו שאמרתי מקודם, אז אנחנו מאלתרים, אז אנחנו עושים שיחות טלפון, אנחנו דופקים על הדלת, אנחנו כל מיני רעיונות מפתחים, אבל בסופו של דבר, זה המדינה צריכה לפתור את הבעיה. גם וגם. אוסיף משהו. אוקיי, בבקשה. אנחנו את אותו מוקד, שהיום הוא מוקד ארצי, הולכים לפצל והופכים אותו גם למוקדים מחוזיים. מוניציפליים. מחוזיים. והפעם אנחנו מרגישים שהצורך, שהוא בא מהשטח, להפגת בדידות. כבר לא פונים אלינו, אני צריך תרופות, אני צריך קניות, אלא הפעם באמת הצורך הוא להפגת בדידות, וכבר יש לי צוות של מתנדבים שהולך להתקשר לאנשים שצריכים קצת עידוד, קצת המראה, שיחת טלפון הגברת המורל והפגת הבדידות. זה הפרויקט הבא שלנו שהופך להיות גם לא בתקופת קורונה, ואת אותם אנשים אנחנו נעודד עם הזמן לצאת מהבית ולהגיע למרכזים החברתיים של החברה. שזה מאוד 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 חשוב. ולהיות חלק מקבוצה וחברה. כן. מצטרפת אלינו אורה סייג מפרויקט זהב בגן, גם הוא קשור אליכם. שלום אורה. נכון, נכון. שלום, שלום. הגננת של המדינה נבחרת פעם. בואי תספרי לי, אבל מה זה הפרויקט של זהב בגן? זהב בגן זה אומר שני פירושים למילה זהב. קודם, שלושה פירושים. קודם זהב זה זהב. מתכת. זהב בגן זה גם זהירות בדרכים, שזה מתחבר לתוכנית שלם, לאור ירוק. וזהב בגן זה גיל הזהב בגן. ואלינו הצטרף לפני 15 שנה ממש בפיילוט של שהתחילה תוכנית זהב בגן, הצטרף אלינו סבא דוד אלימלך. והוא מלווה אותנו 15 שנים. מאוד נעימות. הוא אמור להגיע לגן בעצם לפי התוכנית לארבע שעות בשבוע. ומרוב התלהבות של כולנו, מרוב קשר שנוצר, סבא דוד מגיע שלוש פעמים בשבוע. וואו. הוא מגיע ביום ראשון לשלוש שעות. הוא מגיע ביום שלישי כשאני איננה בגן, אבל זה היום הקבוע של ההתנדבות, אז הוא נמצא בו לאורך שנים. והמיוחד ביותר והקדוש אפילו בעיניי זה קבלת השבת ביום שישי. סבא דוד מגיע באופן קבוע בימי שישי עם חולצה לבנה, עם ריח של בית כנסת. הוא נכנס לגן ועורך עם הילדים קבלת שבת כהלכתה. משהו שלא יסולא בפז. וואו, באמת. וזה התענוג הגדול. נשמע פשוט מדהים. תספרי לי על הילדים, איך הם מתייחסים לסבא דוד. 15 שנים בגן, זה פשוט מדהים. אז אני יכולה לספר על הילדים. אני מניחה שאת יכולה ללכת הביתה והוא יסתדר מצוין. ממש כך. עם הברווזה הוא יהיה. קודם כל, יש, בוא נגיד לשנה הזאת, יש 34 ילדים בגן, מבחינתם הוא סבא. סבא דוד, סבא דוד, הוא רק נכנס, זה הילולה והמולה ושמחה גדולה. כפי שאולי עוד מעט תציגו את זה, הוא הגיע אלינו אחרי חודשיים ומעלה שהם לא ראו אותו, והוא לא יכול להיכנס עכשיו לגן. אז הוא עמד בחוץ, הוא הביא להם מדליות שהוא מכין כל שנה, מדליות של זהירות בדרכים לכל ילד. והילדים פשוט, זה היה, את יודעת, הם רצו לרוץ אל הגדר, הוא רצה לעבור את הגדר, וההתלהבות והצעקות והחום שהם שלחו לו, והחיבוקים והלבבות שעפו באוויר, זה פשוט אהבה אחת גדולה. מקסים. ויחד עם זה, ביום שישי האחרון, נעמד נער ליד הגדר של הגן, וקורא לי, אומר לי, אולי את לא זוכרת מי אני. אז השארנו את ההדורים, ואני זוכרת, והזכרתי לו, סבא דוד עוד נמצא, סבא דוד עוד כאן בגן. אמרתי לו, רגע, תגיד לי, באיזה כיתה אתה? הוא אומר לי, אני בכיתה ת' היום. אמרתי לו, תקשיב, סבא דוד יקבל את הדרישת שלום הזאת. כשהם באים לגן, כל הבוגרים, דבר ראשון, סבא דוד. הם באים בימי שישי, ככה נתלים על היוטה של הגדר, איפה סבא דוד? אולי הוא כאן. הקשר הזה לא ניתק, כי יש לו לסבא דוד
מאות נכדים בעיר אור יהודה, ויש לו משלו, נכדים, נינים. מדהים. אבל הוא נונו, הוא סבא, אשתו היא נונה שלנו. וזה מדהים. הקשר המדהים שנתנו לנו אור ירוק עם תנועת שלם. אז אורה, אני רוצה שתמסרי לדוד אלימלך, לסבא דוד, שהתרגשנו מאוד רק מלשמוע, גם אם לא יכולנו להביא אותו כאן לאולפן בגלל ענייני בריאות וכו', ותודה רבה רבה לך. בינתיים אנשים כבר שואלים אותנו, איך אפשר להצטרף ולהיות חלק? זה הדבר הכי חשוב. זה בהחלט אפשר לחברה למתנסים לפנות. אולי הייתה גברת קודם מתנועת שלם, אולי תדע להסביר כן, את זה יותר. כן, הנה, אתי כבר תגיד לפנות, לנו. אני אדייק את העניין. אני ממליצה לכל מבוגר להיכנס לגן. זה נותן לילדים איכות, כי אנחנו כל הזמן מדברים על והדרת פני זקן, והנה זה יוצא לפועל. הוא מצליח להרגיע אותם, הוא מביא את הדמקה לגן ואת הסודוקו לגן, וזאת חוויה אחת גדולה שבא בן אדם מבוגר, גבר, והוא מלווה אותנו 15 שנה, זה שמחות ועצב וחגיגות. אין חגיגה שהוא לא פותח אותה בברכות. מדהים. ולכל ילד יש ברכה אישית בסוף שנה. פשוט משהו יוצא דופן. באמת זכות, זכות נראה לי גם של הילדים, גם שלך כגננת וגם שלו. פרויקט מדהים, אורה סייג, הגננת של המדינה, כבר 33 שנים גננת. תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. אז אתי, כותבים לנו איך אני יכול לעזור, איך פונים להתנדבות בשלם ואיך מגיעים לזהב. בואי תגידי לצופים שלנו, מתעניינים. בהחלט. בגוגל יש לנו אתר, שלם, שין למד גרשיים, מם לא סופית, שירות לאומי למבוגר, ויפתח לו שם, לאותו אדם שמגיע לאתר, אוצר שלם. כי אנחנו חברה שגם קולטת יוזמות. קולטת כל אפשרות התנדבות, נוסף על ספינות הדגל שיש לנו. אני רוצה להוסיף כאן בקשר לזהב בגן, הכינו לילדים סרטונים, פלקטים, עבודות, בובות, מודלים מיניאטורים, והעבירו להם את זה מעבר לגדר, כי עדיין אי אפשר להיכנס. אז העבירו את כל הדברים ואת כל התשורות האלה, מקסים. מעבר לגדר, לגנים, ואני מקווה כבר שנתחיל להיות חלק מחדש בגנים, בזהב בגן. מקסים. אז זה באמת מה שאנשי הגיל השלישי, כבר צריך לייצר עוד כמה גילאים, אני חושבת, עם תוחלת החיים. החיים, כן? נכון. ואנשים גם שואלים אותנו איך אפשר לסייע באופן כללי, איך הציבור הרחב יכול לסייע. דיברנו על זה קודם בפרסומות. פשוט כל אחד יכול לקחת לעצמו פרויקט אחד קטן. אם אתה גר רחוק מקשיש שאתה מכיר, אז להרים טלפון, ואם אתה גר קרוב, דפיקה בדלת, מה שלומך? יש שם שני פרויקטים קיימים, ועוד מעט השלישי יוצא לדרך. הראשון, כמו שאמרת, אנחנו קוראים לו שכן, שים לב אם אני חסר, שכנה, שים לב אם אני חסרה. פעם ביום, לא ראיתם את השכן, תעלו, כמו שאמרת, תשלחו את הילד, דפיקה אחת ביום, פעם ביום, אתם תראו, והחיבורים והכישורים שנוצרים אחר כך, השמיים הם הגבול. נכון. החלק השני, אם הם לא גרים קרוב, אם אין בבניין שלכם, בכניסה שלכם, ואתם מכירים קשיש, או מי שמכיר קשיש יכול לפנות אלינו ואנחנו נחבר, שיחה טלפון פעם ביום, כמו שקראנו, זה לא משאירים אותם לבד. הרעיון השלישי שאנחנו עכשיו נערכים, זה באמת פרויקט חדש, להקים מערך של רכזי בניין. פשוט אנחנו נקים בכל בניין מי שירצה להתנדב. ועד בית לענייני כמו שיש ועד בית, רכז בניין, הוא ידע הרי אתה יודע, היום ועדי הבית במקומות גדולים, זה כבר איזושהי חברה מבחוץ שמנהלת את זה, כבר אפילו לעשות קבוצת וואטסאפ קטנה של אנחנו בקשר עם האגודה לתרבות, יש להם מערכת ממוחשבת, והם גם כן משתלבים בפרויקט הזה. אבל בסופו של דבר, אם יש אדם אחד אחר, אנחנו השכנים הרגילים אמורים לדעת יותר מכל אחד אחר, מי השכן למעלה, מי השכן למטה. ויש לנו כבר בסיס של 32 אלף מתנדבים שהתנדבו בימי הקורונה, והם יהיו הבסיס, ואני מאוד מאמין שעם ישראל, כמו שראינו בפרויקט הזה, מתנדבו ורתמו, ובאמת נקים מערך, כמו שאמרנו, במקום שני, שאם אין את הרשויות, אז צריך לבוא מלמטה. נכון, החוכמה היא ההתמדה, אם אני לא טועה. לפעמים יש לנו איזה רצון כזה, אנחנו מתגייסים, והנה, אנחנו עושים יום שידורים מיוחד, אבל בסוף להרים טלפון, לשים תזכורת בטלפון כל יום בשעה 4 להתקשר, זה עוד מעשה. אפשר גם לעשות תורנות, בלוח המודעות של ועד הבית. אפשר לעשות תורנות, יום ראשון זה, יום שני זה, לפזר את החלוקה, וכל אחד ייקח אחריות, כל הבניין. זה המסר שלנו, אנחנו קוראים לזה ממש מחויבות, שזה דבר כמו שדיברנו, משמעות ושייכות.
כאשר יש את שלושת הגורמים האלה, המתנדב מרגיש שהוא נמצא במקום שהוא יכול באמת לתרום מהמיטב שלו. יפה. עוד מילה אחת, אנחנו הגענו לסיפור הזה דווקא באמת מהקצה הקשה ביותר של הרירים, כמו שאתה אומר, שנמצאו בביתם מתים. אבל בהחלט, גם בחיי היומיום אפשר לסייע, אם זה למשל בקניות. בקניות זה לרדת עם הכלב למטה, זה לבדוק מה עם הילדים. לצערנו יש ילדים שמתמכרים, ואנחנו מכירים את זה, נתקלים, וההורים הקשישים מתחננים שמישהו ינסה לעשות את החיבור, ועשינו כל כך הרבה חיבורים יפים. ממש דברים קטנים, פשוטים, שעל הדרך אנחנו יכולים לעשות את זה, ואנחנו פשוט, אנחנו מצילים אותם. זה לא רק להפיג את הבדידות, זה דברים קטנים מאוד שמבקשים. מאוד משמעותי. לפעמים זה מנורה שנשרפה, לפעמים זה לזית. נכון. יש עוד בעיה, בעיה של אגרנים. אנשים הרי, כל בית צריך טיפול שוטף. תחזוקה של הבית עצמו. אתה נכנס, אתה רואה רימה של השפע, רימה של זה, דברים קטנים שכל אחד מאיתנו יוכל לעשות את זה בדבר פעוט, ואתה נותן לו משמעות חדשה אחרת לחיים. אוקיי, תודה רבה לשניכם, אתי, תודה רבה לך שהיית איתנו. אנחנו, באמת זה מעורר השראה, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו נושא התעסוקה בגיל השלישי, נושא שמטריד הרבה מאוד אנשים. בעצם תוחלת החיים התארכה, ואולם גיל הפנסיה נשאר כפי שהיה, והרבה מאוד אנשים צריכים למצוא את עצמם בשוק התעסוקה, כאשר הם כבר לא נחשבים בגיל המאוד נחשק. איתנו עורכת הדין הילה הראל שמש, מומחית לדיני עבודה, שלום. שלום וברכה. אז לפי דוח של מכון ברוקדייל, הסיכוי של בני 65 עד 69 נמוך פי 8 משל צעירים למצוא עבודה בזמני שגרה. אני מניחה שזה עוד יותר חמור בזמן קורונה. קודם כל, מה את יכולה להגיד על הנתונים שאת יודעת? אני חושבת שהדוח הזה הוא מבורך, גם מבחינת המסקנה שלו, שאנחנו תכף נדבר עליה אם תרצי, אבל הממצאים שלו זורקים אור, שאנחנו, אסור לנו להתעלם מזה, אנחנו חייבים להתייחס לזה, כי המצב בשטח הוא באמת לא טוב, כמו שאת מתארת. אם עמלנו במשך, באזור ה-20 שנה, בשביל לשלב מאוד את אוכלוסיית הגיל השלישי במקומות העבודה, ורואים את זה בנתונים הסטטיסטיים גם בדוח הזה, גם בעקבות שינוי גיל הפרישה בשנת 2004, ובעקבות הרבה שינויים אחרים שקרו פה, וגם בעקבות זה שהיום אנשים בני 60 הם לא מה שהיו פעם אנשים בני 60, כמו שנאמר כאן קודם. היום אנשים... לא שמעת. עמלנו קשה בשביל לשלב אותם, הגיעה הקורונה, כמו שמתאר גם הדוח, והחזירה אותנו אחורה. היא פגעה באוכלוסייה הזאת בכמה חזיתות. היא פגעה בהם, וראינו את זה, הם הראשונים שהוצאו לחלט, והם ככל הנראה גם יהיו שכבת האוכלוסייה האחרונה מהעובדים, שלא ישיבו אותם לעבודה, את רובם לא ישיבו לעבודה. אז בוא נדבר באמת על הפלח הזה של אנשים שהוצאו לחלט. מה הזכויות שלהם? האם אפשר פשוט להודיע להם, סליחה, יש צמצומים, יש קורונה, שלום ולהתראות, או שיש זכויות שעומדות להם? אז ראינו קודם כל שכשהוציאו אותם לחל"ת, למי שעבר את גיל הפנסיה בכלל לא זכאי היה לדמי אבטלה. ואז קמה כל צעקה. אנחנו צריכים גם לזכור שהאנשים האלה שמקבלים פנסיה, הם עובדים בעבודות של כמה שעות ביום בשביל להכניס עוד איזושהי, שתהיה להם עוד איזושהי הכנסה. זהומה ככל שתהיה, אבל זה אנשים שגם חשוב להם לצאת החוצה וכולי. ואז נאמר לאנשים האלה שהם יוצאים לחל"ת, הם לא זכאים לדמי אבטלה. ביטוח לאומי נענה לכל הזעקה ואמר, אוקיי, אתם לא תקבלו דמי אבטלה, אבל אתם כן תקבלו מענק. המענק הזה ניתן לפי מדרגות, כאשר בשורה התחתונה מי שקיבל, מי שהשכר שלו היה מעל 5,000 שקל, לא קיבל כלום. אלה שלא הגיעו לגיל פרישה וזכאים לדמי אזרח ותיק, כן היו זכאים לדמי אבטלה, אבל מופחתים, משום שהיה קיזוז בכפל הקצבאות. כן. גם לשמחתנו הדבר הזה בוטל, ואין יותר את הכפל הזה עד סוף יוני, זה השר שמולי שדיבר קודם, באמת פעל וכל הכבוד לו שכך,
פעל בשביל לבטל את הקיזוז המגוחך הזה, כי זה פשוט יצר מצב אנומלי. עכשיו, לשאלתך, עכשיו אנחנו הרי, המדינה מעודדת את המעסיקים להחזיר את העובדים מהחל"ת באמצעות המענקים, ואחת הביקורות שהיו בנושא הזה, היא שאין תמריץ במענק הזה, במתווה הזה של המענקים, אין תמריץ להחזיר 100% מהעובדים, אלא רק 60-70% אם זה מה שחשבת מראש, כלומר אין תמריץ להחזיר את כולם. והמחשבה על בני הגיל השלישי, שהם ה-20-30% האלה, הנותרים שאותם אנחנו כן רוצים להחזיר לעבודה, בעצם לא פתרנו את זה עם המענק, כי אנחנו לא נתנו תמריץ למעסיקים להחזיר אותם. ויש חשש גדול שאותם לא יחזירו, ואם אני חוזרת לקורונה, ולמה שהתחלתי לומר קודם, למה אני חושבת שהקורונה החזירה אותנו לאחור כמה שנים, משום שדי שקלה לנו הציבור בראש, שהאוכלוסייה הזו היא אוכלוסייה פגיעה, היא אוכלוסייה בסיכון, שיותר נוטה לחלות, וזה יצר אצלנו ואצל המעסיקים איזושהי מחשבה שהיא ממש לא מבוססת, שאולי מוטב שהאוכלוסייה הזאת לא תחזור לעבודה, והדבר הכי חמור שראינו, זה שהתחילו לפתוח את המשק וקבעו את ההנחיות של התו הסגול, אחת ההנחיות שהייתה היא שבני 67 ומעלה לא חוזרים למקום העבודה, לפי התו הסגול. כן. שזו אחת ההנחיות הכי מגוחכות ומקוממות שהיו, היא בוטלה אחרי כמה ימים, זה לא החזיק מעמד, אבל את המהלך הפסיכולוגי, כמו שאמרתי קודם, היא עשתה. כן. היא שתלה לנו את זה בראש, וזה הפסד של כולם. בהחלט, יש לנו איזשהו דיסטורשן כזה, אני לא יודעת אם יש לך שני מכשירים פתוחים, אז ננסה לסדר את זה תוך כדי. אילה, אני רוצה לשאול אותך לסיום, אנחנו יודעים באמת שאנשים בשיא כוחם יוצאים לפנסיה, לא רק בימי הקורונה, אבל באופן כללי, האם יש איזושהי מחשבה, אולי של גורמים חוץ פרלמנטריים, חוץ ממשלתיים, איך לשנות את העניין הזה שגיל הפנסיה יעלה, או באמת לעודד מעסיקים לצרף אליהם עובדים של בני הגיל השלישי? בהחלט חושבת שצריך לעשות איזשהו תיקון בחוק. יכול להיות שחוק שוויון הזדמנויות לא מספיק פה, וצריך לעשות תיקון פוזיטיבי, כלומר לא רק למניעה, אלא כמו שיש תקנים בחברות ציבוריות, יותר אנחנו רואים את זה לנשים וכולי, אז גם לקבוע כאלה תקנות. בהחלט. שיחייבו את המעסיקים, בטח ובטח במגזר הציבורי, להעסיק אחוז מסוים של מינימלי של עובדי הגיל. בהחלט, וזה יהיה צעד ראשון במלחמה בגילנות, אם תרצי לקרוא לזה כך. עורכת הדין אילה הראל שמש, מומחית לדיני עבודה, תודה רבה לך על הדברים. גם נושא התעסוקה זה עניין שלנו כחברה. יותר קל להביא צעירים, משלמים להם מעט, מקווים שהם ילמדו מהר, כשאנחנו מפסידים כוח אדם מצוין. בעל ניסיון. ובעל ניסיון, בדיוק. אבל אני רוצה רגע לחזור לנקודה. אנחנו לא מחכים. אנחנו בעיקרון סגרנו עם הרבה מאוד קבוצות, גם עם משרד החינוך, עם תנועות נוער, עם אין ספור של גופים, שאנחנו לא מחכים, אלא אפשר מחר בבוקר, לצאת להצטרף לקמפיין הזה. התפסנו הרבה מאוד חומרים, גם הגינט על הדלת, גם פליירים, מה אנחנו מבקשים מהשכנים, ומפעל הפיס עומד מאחורינו, והרבה מאוד ישיבות תיכוניות בבת הספר לקראת החופשה, זה מוכר גם כשירות לקהילה. כבר התחברו אלינו שהם הולכים להוציא את התלמידים, ממש לקחת שכונות, למפות אותם בצורה מבצעית, לעבור בית, לא רק לחפש את הקשישים, אלא גם את השכנים הרגילים, שהם יודעים יותר מכל אחד אחר, מי גר למעלה ומי גר למטה, מי שרוצה להצטרף יבורך. אחד. שתיים, תוך כדי השידור אני מקבל מהמוקד שלנו. זאת אומרת, גם על סיפור לא רוצה להגיד אפילו באיזה עיר, ומתנדבת שלנו, שהיא גם קשישה בעצמה, והיא חברה קשישה שזקוקה לעזרה. חברה אותה עם המוקד הרווחה של העירייה. התקשרו אליה פעם אחת, אמרו לה, נחזור אליה, נחזור אלייך. כבר עבר כמעט שבוע ואף אחד לא חזר. גם שם במוקדים של הרווחה, חבר'ה, תנו גז, זה קשישים שאי אפשר לדעת כל רגע מה יקרה איתם. אל תחכו להצטער אחר כך. כן. זה דבר שבאמת
צריך לציין, יהודה משי זהב, מנכ״ל זקה, תודה רבה שהיית איתנו, תודה רבה על העלאת המודעות לנושא. אתם שותפים איתנו, בסוף בסוף זה פרויקט של כולנו. כן, בעזרת השם שנצליח להתעורר בעצמנו ולעורר אחרים. תודה רבה. תודה לכם. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד חוזרים, יהיה איתנו מנכ״ל המשרד לשוויון חברתי, יהיה איתנו מומחים, חבר הכנסת אבוטבול משס יהיה איתנו בעניין הזה, מיד חוזרים. שבנו אליכם ועכשיו נמצא איתנו דורון רז, יושב ראש איגוד נותני שירות הסיעוד, שלום. דורון איתנו? שומע אותנו? אנחנו מנסים לדבר עם דורון רז. אנחנו יודעים שהרבה מאוד מהקשישים, דרך ההתמודדות זה לקבל עזרה סיעודית בבית. צריך מטפל, מטפלת, המשפחה מתמודדת עם זה, גם הקשיש עצמו שצריך להכניס איש זר לבית שלו. דורון איתנו? איתכם, אני איתכם, כן. יופי, אז אנחנו עכשיו גם שומעים אותך. ראשית, נושא הסיעוד בבית, אנחנו כמעט כולנו נתקלנו בזה באיזשהו שלב בחיים, צריך להביא מישהו שיעזור לקשיש בבית. קודם כל, מה אתה חושב שצריך להיות הדבר הראשון שבני המשפחה העוטפים צריכים להבין כשמביאים איש סיעוד הביתה? אולי אני קודם כל אתייחס לתקופה הקשה שעברנו, תקופת הקורונה. חברות ועמותות הסיעוד מטפלים בלמעלה מ-240 אלף קשישים זכאי חוק סיעוד שחיים בביתם, באמצעות 100 אלף מטפלות ישראליות ועוד כ-40 ומשהו מטפלים זרים. טרם תקופת הקורונה, בתחילת פברואר, מנכ"ל ביטוח לאומי, מאיר שפיגלר ואנוכי, הצלחנו להגדיר את הסיעוד כחיוני למשק, ומאותו רגע התחילה מסע של טיפול בעצם ב-240 אלף קשישים בתקופה הכי קשה של הבדידות של בני משפחה, לא ניתן להיכנס הביתה לקשישים, והמטפלת הייתה הדמות היחידה שנכנסה אליהם הביתה. הרבה שנים במערך החוק הסיעוד שמטפל בקשישים, יש אסכולות שונות שחלקן אומרות, אולי ניתן כסף לקשישים ויעשו מה שהם רוצים. חוק הסיעוד נבנה על ידי שירותים בעין, ודווקא תקופת הקורונה הוכיחה שהכסף הוא לא יכול לדפוק בדלת ולהיכנס הביתה לקשישים, והמטפלות שהגיעו וחרפו נפשם ממש כמו שזה נשמע, בתקופה של חוסר ודאות, עזרו ילדים בבית, הגיעו למטופלים שלהם הקשישים וטיפלו בהם בתקופות קשות האלה. ברור שזה נתן תמיכה ועזרה גם לקשישים, גם למשפחות וגם למדינה לטפל באוכלוסייה החשובה הזו. ובאמת בתקופה הזאת זה היה מאוד מאוד בולט שהאנשים היחידים, לפעמים משפחות עם ילדים, לא באו לבקר, אולי אמרו שלום דרך המרפסת והחלון, ואותם עובדי סיעוד נכנסו הביתה. לפעמים לקשיש קשה לקבל את זה, שיש מישהו שנכנס הביתה, מישהו זר, שזה האדם היחיד שהוא פתאום נשען עליו. מה צריכה המשפחה לא. לעשות? איך אפשר לעזור לקבל את הרעיון שנכנס עובד סיעוד הביתה? קודם כל, זה לא מישהו זר, כי זה מטפלת קבועה שמגיעה לאורך זמן. זה לא שהיא פתאום צצה עכשיו בתקופת הקורונה. זה מטפלת שמכירה ועושה את הדברים הכי אינטימיים בשביל הקשישים, כמו עזרה ברחצה, החלפת חיתולים, דברים מהסוג הזה, זה לא בן אדם זר. ברור שהאיש קשר בהרבה מאוד מהמשפחות הייתה מטפלת שהעבירה את המסרים מהקשיש למשפחה, צילמה את הקשיש שהעבירה למשפחה. אין ספק שזה לא, כמו שזה נדמה, שפתאום בתקופת הקורונה צצו מטפלות שהגיעו לקשישים. הקשר ביניהם ויחסי האמון בין הקשישים לבין המטפלות הם ארוכי זמן, וברור שהם היו הבסיס לכך שהייתה פתיחות מצד הקשישים לאפשר למטפלות שאנחנו דאגנו להם למיגון ולהדרכה ולליווי איך להתמודד עם המצבים המשתנים האלה,
הם היו המענה לקשישים בתקופה הקשה הזאת. מה שצריך להקיש מכך, אני חושב, צריך להקיש מכך, האם יש היגיון בכך שהמדינה או חלק מהאנשים באוצר או בגורמים אחרים, אומרים, ניתן לקשיש את הכסף ושיעשה מה שהוא רוצה ובזה נפתור את עצמנו. דווקא התקופה הזאת הוכיחה שיש חשיבות גדולה, שיש עין ציבורית שמטפלת מקצועית, כן. מוסמכת, שיש לה גיבוי, נכנסת הביתה ועושה את העבודה ונותנת כן. למדינה את היכולת להגיע ולראות שאכן הקשיש מטופל. לסיום אני אשאל אותך, העבודה הזאת של מטפלים סיעודיים היא עבודה מאוד מאוד מאומצת, דורשת גם משאבים רגשיים וגם משאבים פיזיים, זה הרבה פעמים עבודה גם קשה פיזית, ואני בטוחה, לא צריך להיות תחקירן גדול שבשביל לדעת את זה, שהשכר הוא לא שכר הולם. אכן נכון, את צודקת, אנחנו עושים מלחמה המון שנים לשפר את מעמדם ושכרם של המטפלות. ממשלת ישראל לפני כמה ימים התכנסה והחליטה שהיא רוצה לשדרג את תפקידה של המטפל, שזה דבר ראוי, ולתת לה אופק התקדמות תעסוקתית, וזה דבר ראוי. אבל לא ראיתי בכל המהלך הזה, אפילו לא מה שנקרא שקל אחד למכולת או לסופר, לא ראיתי שמה שיפור בתנאי השכר של המטפלת. השכר של המטפלות הוא שכר נמוך לכל הדעות, הוא סביב שכר המינימום. בעבודת קודש קשה כזאת, אני חושב שהמדינה צריכה לשפר את תנאי ההעסקה של המטפלות ולהתחיל בכך שישפרו את שכרן. אם השכר ישופר, אני מניח שיהיו עוד מטפלות שייכנסו לתחום הזה, כי זה תחום חשוב, אתה ראוי. אתה רואה יתרון במטפלות ישראליות שבאות לביקורים לעומת מטפל זר? הכל מותאם לפי צרכי הטיפול של הקשיש. הרי רוב הקשישים שנמצאים בבית, הם לא צריכים טיפול 24 שעות, הם צריכים מענה לצרכים מיוחדים שלהם, כמו קניות, הבאת תרופות, עזרה בניקיון הבית, עזרה ברחצה ובישול, וזה מספק אותם, הם יכולים להמשיך ולתפקד בבית ולשמור על עצמם בבית לאורך זמן רב. העובדה היא ש-95% מהקשישים מעדיפים להזדקן בבית, זה מדבר בעד עצמו. כן. הקשישים רוצים להזדקן בסביבה הטבעית, ואנחנו עם המטפלות המסורות שלנו מסייעים להם להזדקן בסביבה הטבעית שלהם בבית. כן. דורון רז, יושב ראש איגוד נותני שירות הסיעוד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. ועכשיו אני רוצה לומר שלום לחבר הכנסת משה אבוטבול, ש"ס. שלום וערב טוב לצופים היקרים. אתה העלית בשבוע שעבר הצעה לסדר היום בכנסת שתדון בנושא של הקשישים ובעיקר הקשישים העריריים, לנוכח הנתון באמת מזעזע שנמצאו 11 קשישים עריריים שמתו בביתם. מה בעצם ההצעות שלך לפתרון? בלי ספק שזה דבר חמור שקרה, וההצטברות של המקרים הופכת את המקרה למזעזע יותר. ישנם הרבה עריריים והרבה קשישים, כולל גם ניצולי וניצולות שואה שנמצאים בביתם, לא מקבלים מספיק קשר חם עם הסובבים בהם, וזה גרם לכך שמצאו 11 גופות, דעלייה מאוד מאוד משמעותית משנה שעברה. העליתי את הנושא הזה להצעה לסדר היום בכנסת, זה אושר במזכירות הכנסת, ובאמת בנשיאות הכנסת אישרו את ההצעה הזו. אז אני... היום נתתי מספר פתרונות אלטרנטיביים פשוט כדי שאנשים יהיו בתוך העניינים, אחד מהם... אז רגע, אני רוצה ברשותך, אנחנו כבר תגיד לי את כל הרשימה, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב, ואני רוצה לצרף לשיחה שלנו את פרופסור אפרים יואל, מנהל המחלקה הגריאטרית לסיעוד מורכב במרכז הרפואי הרצוג. שלום. שלום לך, שר. אני לא כל כך שומעת אותך טוב, אז אני אשמח אם ישמיעו לי אותך כאן. אני רוצה לשאול אותך, כמי שבאמת מומחה לגריאטריה, מה, אם אפשר להגיד, הסוד כדי לגרום לאנשים להיות יותר בריאים בגיל השלישי, כמובן לא מדברת שמחלה תוקפת, אבל באמת
שהם יוכלו לעבור את הגיל השלישי בתחושה של חיוניות ושל אופטימיות ושמחה? מה הדברים החשובים? תראי, אנחנו צריכים לדבר בשפה גריאטרית. אנחנו לא עושים את זה. אנחנו מדברים בהכללות, כשמדברים על זקנה, אז אנחנו נמצאים באיזה מיתוס של מוגבלות ושל תשישות ושל תלות. ובעצם זקנה זה עכשיו, הזקנה היא כיום חלק מהחיים שלנו. זה אפילו סביבות 20 עד 30 שנה ואפילו מעבר לזה. זה תקופה שאתה יכול, איך אומרים, הזקנה יכולה להיות מאוד מוצלחת ומאוד ומאוד משמעותית. אבל אנחנו מדברים על מיתוסים. כשהמיתוס אומר מה? שמדברים איתך על גיל כרונולוגי. מה הגיל שלך? אתה בן 67. טוב, אז תפרוש. בעצם לא מדברים איתנו על גיל תפקודי, מה המיומנויות שלך, הגופניות, השכליות, החברתיות, הנפשיות. אנחנו עסוקים איך אומרים, בהכללות, בדעות קדומות, מה שנקרא אג'איזם, או בשפה עכשיו, או בשפה יפה, עכשיו גילנות. כן. גילנות, וזה מה איך מאוד מפריע לי העניין הזה. אני מסכימה איתך מאוד, ובסופו של דבר, א', כולנו נהיה או בגיל השלישי, או שאנחנו כבר בגיל השלישי, או שאנחנו מטפלים באנשים שהם בגיל השלישי, ואנחנו רואים שהגיל השלישי זה לא 67, היום זה ילדים קטנים 67. כשאנחנו מדברים על קשישים נכון. שצריכים ממש סיוע ביומיום, לפעמים זה יכול להיות 90 פלוס או 100 פלוס. לגמרי, יש פה מהפכה דמוגרפית שעוברת לנו מתחת לרדאר, ואנחנו חיים עדיין בשנות ה-90 ולא בשנות ה-121, שגיל ה-80 הוא בעצם הגיל ה-60 הישן. כיום אתה רואה אנשים מסכנים מעל גיל 80, כך שהגיל הכרונולוגי, עוד פעם, הגיל השנתון, הוא פסה. בואו נדבר על גיל תפקודי, בואו נדבר על היכולות התפקודיות שלנו, ולא להתעסק עם, עוד פעם, כשאומרים מחלות רקע, אז כאילו כל הזקנה היא שווה מחלה. ככה אני שומע, כל היום מטרטרים לך במוח, מחלות רקע, מחלות רקע, וגיל מבוגר. מה אני מביא מכאן? שגיל מבוגר שווה מחלות רקע. אז אולי, אז אולי באמת כמומחה, בוא יש גיל כרונולוגי ויש גיל תפקודי, ביולוגי. נכון, אני שמעתי על קשישים בני 96 ואף 100, שחלו בקורונה והחלימו, כך שמה שאתה אומר, אנחנו ממש רואים את זה. בדיוק, זאת אומרת, הגיל הכרונולוגי, הגיל השנתון, אין לו משמעות. זאת אומרת, יש לו משמעות, אבל המשמעות העיקרית היא בעצם הגיל התחלואתי שלי, הגיל הפתולוגי. אנחנו הופכים את הפיזיולוגיה ואת הפתולוגיה לאיזה מישמש כזה אחד שלם. אנחנו צריכים לדבר על הפיזיולוגיה, שזה קשור לגיל הכרונולוגי, ולפתולוגיה, שזה באמת מחלות או עומס תחלואתי. עכשיו. אבל זה לא מקביל, זה לא אינטראקציה ביניהם, זה לא אומר. כן. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, איך באמת מגיעים לכך שהגיל התחלואתי יידחה ככל הניתן? מהם המרכיבים באורח החיים של האדם, בקשר שלו עם הסביבה, שיכולים לדחות את הגיל של התחלואה? תראי, אנחנו רואים כיום שבעצם אנחנו, המוגבלות שלנו היא נובעת בעיקר ממחלות כרוניות. המחלות כרוניות הן השפעה סביבתית בסופו של דבר. אנחנו לא מתים כיום מהגיל הכרונולוגי, כמו שאמרנו, מהגיל הפיזיולוגי, שגם פה יש שינויים פיזיולוגיים, אבל לא ממנו אנחנו מתים. כן. אנחנו מתים ממחלות. אז כל מה שעליי לעשות בעצם, להשפיע על ההתנהלות היומיומית שלי, על התנהלות הבריאותית שלי, עליי לנסות להתנהל בצורה נכונה. ומה למשל המקום של פעילות גופנית, של לצאת מהבית, של קשרים חברתיים, של הרגשת חיוניות? בהחלט, אז זה מה שאנחנו צריכים לעשות בעצם, להתנהל בצורה נכונה. למשל, אני מדבר תמיד, אם יש לי איזו השפעה על איזו מערכות בגוף, שהן גם תלויות תפקוד, הן תלויות פעילות, אז דבר על
על מערכת השרירים, תצא, תלך בצורה נמרצת, בצורה מהירה, תעבוד על המערכת השרירית שלנו. הרי השרירים שלנו עם הגיל, עם הגיל הכרונולוגי הם יורדים, אז מה עליי לעשות? עליי להתאמץ יותר, דווקא כן להתאמץ עם מערכת השרירית. ברגע שאתה תלך מהר יותר, אתה גם תחיה יותר שנים. ההליכה היא לא רק ממריצה את זרם הדם, היא לא רק מפעילה את הפרקים, היא גם מפעילה את המערכת השכלית. בעצם אדם ברגע שהוא הולך מהר, הוא גם חושב בצורה מהירה, הוא נתקל במכשול והוא צריך לעבור אותו. זאת אומרת, הוא עובד, הפעילות המוחית גם מהירה יותר. זאת אומרת, מה שעליי לעשות זה בעצם להפעיל את המערכת השרירית שלי, בעיקר את שרירי הרגליים, ולהיות נמרץ בהליכה שלי ולא להיות שלופר או לדשדש, מה שאנחנו קוראים בזה, ולעבוד כמובן על המערכת הקוגניטיבית, על המערכת השכלית שלי, כמה שיותר למידה, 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 התחדשות, כל הזמן להתחדש. הרעיון הוא לא להתעסק במיומנויות שיש לי אותן, בוא נעשה מיומנויות חדשות. מעניין. כל הזמן תיקח נושא חדש, שפה חדשה, ריקוד חדש, מוזיקה חדשה, תלמד מה שאתה רוצה, אבל משהו חדש שאתה לא מכיר, ובצורה כזאת אתה מפתח קשרים גם מוחיים, וההתפתחות השכלית שלך כמובן היא קרובה, היא טובה יותר. כמובן שגם העניין החברתי, תפתח את הנושא החברתי. אחת הבעיות כיום שאנחנו רואים זה עניין של בדידות. הבדידות היא מאוד מאוד בעייתית, היא מכניסה אותנו גם למצב של דיכאון, כל זה מחלות כרוניות. זאת אומרת, בדידות ודיכאון מבחינתי זה מחלה כרונית, זה כמו יתר לחץ דם וכמו סכרת. זאת אומרת, זה לא מחלה נפשית, מה שפעם חשבנו. דיכאון זה מחלה כרונית שיש לה כיום גם טיפול. כן, אז כל הדברים האלה, פרופסור אפרים יאול, צריכים לעורר אותנו. ואמרת התחדשות, זה מילת המפתח, גם פיזית, גם שכלית, גם חברתית. תודה רבה שהיית איתנו. פרופסור אפרים יאול, מנהל המחלקה הגריאטרית במרכז הרפואי הרצוג, תודה. חוזרים אליך, חבר הכנסת משה אבוטבול. א', העיר אותנו, כן? נזכור את השיחה הזאת בעזרת השם. עכשיו בואו נדבר באמת על מקרי הקיצון של קשישים עריריים, והתחלת להגיד מהם הנקודות שאנחנו כמדינה יכולים לשנות. בלי ספק שהדברים שהוא אמר הם דברים מאוד נבונים וחכמים, ויש בהם הרבה לשפר אצל אלה שבאמת נמצאים במצב כזה, אבל אנחנו מכירים מקרים שלא הגיעו למצב הטוב הזה שהוא מציין אותם. הם לא יכולים ללכת בצורה כזו שמעוררת אתגריות, הם לא נמצאים במצב כזה של ללמוד מוזיקה חדשה, הם יותר מכונסים עם עצמם, ואת אלה אנחנו מפספסים ואנחנו מוצאים כאלה שהם מתים בביתם. חייבים לעשות מספר דברים, גם משרד הבריאות, גם משרד העבודה והרווחה, יותר קמפיין גדול בנושא הזה, איך לעורר את האנשים להיות בקשר גם עם השכן שיש שם קשיש לצידו, לראות מה קורה איתו. אני אמרתי סלוגן, שכן נכבד, אתה אף פעם לא לבד. יפה. פעם ביום ליצור איתו קשר, או פעם ביומיים, לנקוש בדלת, כי מה שקורה שאותם גופות האלה, לא עלינו, מתגלים לאחר כמה ימים כשמריחים ריח לא נעים. אבל אז גם כשקוראים למשטרה או קוראים למכבי אש לנסר את הדלת, זה כבר מאוחר מאוד, אותם אנשים עלו לעולם שכולו טוב. לכן באמת העליתי את זה כהצעה לסדר. אז קודם כל את נושא הזמזמים, זמזמים. הזמזמים יכולים מאוד לעזור, כפתורי מצוקה, ליצור מתנדבים שינקשו פעם בכמה זמן בדלת, להגיע לראות מי, גם רשויות הרווחה צריכות גם הם להרגיש חלק מתוך הנושא הזה, ולא להסתפק בזה ששומרים ומקבלים קריאות מפעם לפעם, אלא יותר לתגבר את הנוכחות של העובדים הסוציאליים. עכשיו, אתה חבר ועדת עבודה והרווחה, אתם בעצם רק עכשיו מתחילים להתניע את כל העבודה בכנסת. ואכן באמת בהסכמת הכנסת, הנושא הזה יידון ויגיע לוועדת העבודה והרווחה, שם גם יפגשו אותי משלל עצות. אני
בעצם המרואיין הקודם שהיה, הוא כל כך יכול להתאים לנושא הרלוונטי הזה, יהודה משי זהב, שבעצם הם מטפלים בעשרות מקרים כאלה, לצערנו בשנה, שהם צריכים לעטוף את הגופות האלה ולהביא אותם למנוחת עולמים. אבל זה חבל, כי אולי נצליח למנוע מספר מקרים כאלה, והיה זה שכרנו. מה שאפשר לעשות בכנסת, שאי אפשר לעשות בתוך, אולי לא כל שר בתוך המשרד שלו רואה את זה, לעשות את התכלול בין משרדים. כיוון שיש גם את משרד הבריאות שאחראי על צד מסוים, ויש את משרד הרווחה שאחראי על צד מסוים, ויש את המשרד לשוויון חברתי. כל המשרדים האלה שכולם רוצים לעשות את העבודה הטובה, אבל ברגע שאין תכלול, אולי הטיפול הוא לא שלם, ואולי בכנסת יש מי שיכול לעשות את החבילה הזאת. צריך להיות גם איגום משאבים בכל הנושא הזה, כי לכל אחד יש לו תקציב. קטן לדבר, אם נחבר את כל התקציבים לתקציב אחד גדול, אי אפשר לצאת בקמפיין ענק בנושא הזה לשמור על פתיחותם של מי אלה. זה הרי אותם אלה שבעצם הגנו עלינו כשאנחנו היינו קטנים, אלה ההורים שלנו, אלה אותם אנשים שבעצם תרמו את כל כוחם ואת כל מרצם למען המדינה שלנו. הגיע העת שאנחנו נחזיר להם באהבה, נחזיר להם את הדברים האלה. זה כל כך כואב לראות את הדברים האלה. נכון. ביקשתי ממך לחשוב על איזשהו סיפור שככה הולך איתך. תראי, סיפורים קורים תמיד, גם בפן האישי. קראתי כל מיני קשישים שפתאום יום אחד נעלמו מהנוף, אבל סיפור שהותיר בי חותם מאוד גדול, זה על אותו תלמיד, אמנם זה קרה בארצות הברית, אותו בעל תשובה שחזר בתשובה בארצות הברית באחד האוניברסיטאות שם, ראה איזה יהודי שמניח תפילין, שאל אותו מה זה, והתחיל לספר לו את הכל, ואז הוא גילה לראשונה את יהדותו, והוא התחיל באמת להתחזק, ללמוד דף גמרא, והתחיל ללמוד דפי גמרא, והגיע לבית, אבא שלו, מיליונר גדול, ניצול שואה, מרוחק מהכל, ומבקש ממנו, מה אתה עושה? מה זה הלימוד הזה? פיתה אותו שילמד גם אותו, אמר לו, זה מאוד קשה. לאחר שבאמת, הוא לימד אותו דף, הוא ביקש ממנו, אני רוצה לעשות סיום הדף, לעשות מסיבה. הוא אמר, אנחנו עושים סיום השעה, עושים סיום פרק, סיום מסכת, לא עושים על סיום דף. אמר לו, אני בכל אופן רוצה את זה. ואז הוא הלך לרב מוישה פיינשטיין, בעל האיגרות משה, ואמר לו, מה עושה? אמר לו, כן, תעשה לו את זה, ואני אבוא כאורח כבוד לשם. ובאמת, אכן, הוא עשה לו מסיבה מאוד גדולה, ואורחים, וזה על דף אחד גמרא שהוא למד. אבל הקטע המרגש, וגם העצוב שבדבר, שאחרי שהוא עשה את המסיבה, למחרת הוא לא קם. אותו קשיש. הוא כנראה ידע בתוך תוכו ש... בתוך תוכו הרגיש שזה הסיום. הרב פיינשטיין אמר בלוויה שלו, שהשתתף שם, הרב פיינשטיין צדיק גדול, היו 500,000 בלוויה שלו, אמר כשהוא היה שם באותו לוויה, אמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, ויש קונה עולמו בעמוד אחד. רואים שלפעמים אתה לא יכול לדעת מתי אותו קשיש מסיים את חייו, לכן אנחנו מצווים כיהודים, אל תשליחני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני, לדאוג להם כפי שהם דאגו לנו כשאנחנו היינו קטנים, ואם אנחנו נדע להשיב הכרת הטוב, במה אנחנו נקראים בני אדם. בהחלט, חבר הכנסת משה אבוטבול ש"ס, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, יישר כוח. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, אנחנו רואים הרבה מאוד תגובות בפייסבוק, אתם מוזמנים להמשיך ולכתוב לנו שאלות בשידור החי שלנו, ואנחנו נשאל את החברים היקרים שנמצאים כאן, ומצטרף אליי אבי כהן סקאלי, מנכ"ל המשרד לשוויון חברתי, שלום, ברוך הבא. ערב טוב. ערב טוב, ושוב שלום לחבר הכנסת משה אבוטבול. שלום וברכה למאזינים. ולצופים. אבי, בוא נדבר קודם כל, איך אתה רואה את מצב הקשישים בתוך המשרד לשוויון חברתי? אתה היית המנכ״ל בזמן גילה גמליאל, נשארת המנכ״ל עכשיו עם השרה הנכנסת מירב כהן, ואחד מהדברים שלקחתם על עצמכם בעצם לטפל, זה הנושא של הקשישים. איך אתה רואה את המצב אם אנחנו עושים זום אאוט שלנו, אולי גם לעומת מקומות אחרים בעולם? טוב, אז תודה רבה. תראי, אנחנו במשרד לשוויון חברתי אחראים על הקשישים העצמאים. זאת אומרת, אם יש היום בישראל כ1,300,000 אזרחים ותיקים, אנחנו קוראים אזרחים ותיקים, אז בערך כ1,000,000 איש מביניהם הם עצמאים, עושים את הכל לבד, חיים לבד, עובדים, נמצאים בתרבות, בפעילות וכדומה. ועוד בערך 300,000 הם סיעודיים ורווחתיים. אז אנחנו במשרד לשוויון חברתי מתמקדים בחלק של החבורה העצמאית. עכשיו, אם אני אקח, יש לנו סקר שאנחנו עושים אותו ביחד עם מדינות אירופה,
את סקר שנקרא סקר שיר. זה סקר שבודק כל, במשך שנים רבות את המצב הסובייקטיבי של האזרחים הוותיקים. Mm-hmm. אז בגדול אני יכול להגיד שהאזרחים הוותיקים בישראל חיים יותר בקהילות, למרות שאנחנו שומעים הרבה על, על בדידות, אבל ביחס לעולם, ביחס לאירופה, חיים יותר בקהילות, יותר נמצאים בשוק העבודה, ואנחנו, התפקיד שלנו צריך להיות, הוא א', לאפשר להם לחיות בתוך הקהילות, אני תכף יכול להסביר גם איך אנחנו יכולים לעשות תוך המהלך הזה, ולהגביר אותם כמה שיותר פעילים בתוך החברה ובתוך הקהילה. זה יגרום לאורח חיים הרבה יותר, תקופת חיים הרבה יותר ארוכה ואורח חיים הרבה יותר בריא, ובזה אנחנו מתמקדים בתוך המשרד. איך בעצם, לאן צריך לשאוף מהבחינה הזאת? מה אנחנו צריכים לעשות כדי שבאמת, הזכרתי קודם שאני גרה בקיבוץ, לא, אני נותנת את הדוגמה הזאת, כי באמת בקיבוצים, הקשישים עטופים, יש גם תעסוקה, יש גם כל הנושא של העניינים הפיזיים שמסייעים לאנשים, גם הנושא החברתי. ואני אומרת, איך אפשר להעתיק את המודל הקיבוצי לתוך הקהילות, כך שאנשים לא יהיו באמת מטופלים פעם אחת על ידי עובדת הסיעוד אם צריך, ופעם שנייה אם הם מתקשרים לאיזה מתנדב שיקנה להם, אלא באמת מערך שיעטוף אותם. נכון, אז בזה בדיוק אנחנו מתעסקים, וכדי שהדבר הזה יקרה, צריך לייצר תשתיות עירוניות שיגיעו בעצם למסה העיקרית, ויושב פה גם ראש עיר, ראש עירת בית שמש לשעבר, אני גם תושב בית שמש, צריך לייצר תשתיות עירוניות שיסתכלו על האזרחים ותיקים. נכון ליום, הדבר הזה כמעט ולא קיים, ואם הוא קיים, הוא קיים בצורה חלשה וברשויות החזקות ביותר. ואיתן דוגמה, בארבע שנים האחרונות פתחנו מרכזים חדשים, שקראנו להם אפ 60 פלוס. זה בעצם מרכזים שאמורים לתת לאזרח הוותיק את כל המענה שלו, את המענה החברתי, את המענה ההתנדבותי, חיבור לשוק העבודה, חיבור לשוק התעסוקה, איך אני מייצר חיבור בין הרשות המקומית לבין אותו אזרח ותיק. זה מודלים שפועלים בארבע שנים האחרונות. אנחנו מסיים בימים אלה פיילוט שלהם בשמונה מקומות שונים בארץ, צפון, דרום, מרכז. ובעצם אנחנו נרצה בתקופה הקרובה, גם חלק מהמדיניות של השרה מירב כהן, לקחת את הדבר הזה ולהעתיק אותו. ובעצם כמו שיש היום בישראל כ-150 מרכזי צעירים שיותרים מענה לצעירים, יהיה עשרות, אנחנו רוצים שיהיה מאות, אבל נתחיל גם בהתחלה בעשרות, שיתנו את המענה ההוליסטי הרחב הזה לקשישים במקום העירוני שלהם. אז זה באמת דבר שאנחנו מנסים להבין ולהשתפר תוך כדי תנועה. דיברנו קודם עם שר הרווחה, הוא נתן לנו נתון מעניין, עד 2040, מספר האזרחים הוותיקים יכפיל את עצמו, זה אומר שצריך היערכות באמת מחודשת. ברשויות המקומיות כיום, כמו שאתה מכיר את זה מבפנים, תפקיד קודם. מבינים מספיק? יש מספיק משאבים? יש התייחסות מוניציפלית? כן, יש לנו רצון, בכל אופן כשאנחנו היינו ברשות העיר, רצון מאוד מאוד גדול לקשור את אותו, אותם אוכלוסיות האלה שבאמת נזקקות להרבה הרבה פעילויות מהסוג שלא קיים באופן הקלאסי הרגיל. לכן גם כן במתנסים עשינו הרבה פעילויות איתם. עשינו פעילויות גם כן בתוך המרכזי יום, לקשיש, גם בתוך זה עשינו כל מיני תוכניות כאלה ואחרות. Mm-hmm. זה מאוד קשר אותם לנושא הזה. אבל הדבר הטוב ביותר זה כאשר אתה בעצם סומך עליהם ונותן להם גם אפשרות, הם בעצמם ליזום כל מיני רעיונות שהם עשו. ובנושא הזה הם באמת, תתפלי לשמוע, מאוד יוזמתיים. אלה שכן מתפקדים וכל הדברים האלה, היה אפילו בתוך סמינר של בנות ברמת בית שמש א', הקימו קבוצה של נשים מבוגרות, כן? מין בסיס כזה של תוכנית שהם עשו את זה עם המנהלת הגברת מרים סולטן, עשו עבודה נהדרת, משהו יוזמה עצמאית, הזמינו אותנו לשם לראות, לתת כתב בדברים האלה. כלומר, רואים שגם הם עצמם צמאים לרעיונות שמביאים המשרדים שהוקמו לאחרונה. אסור שנשאיר אותם אחורה, כפי ציינתי בתחילת התוכנית, זה הדור שבעצם טיפח אותנו, הכרת הטוב מחייבת אותנו להשיב להם מנה אפיים בצורה טובה ומכובדת. אבל עדיין, אני חייב להגיד משהו בהקשר הזה. כן. עדיין, תראי, אם תקחי את הצעירים כדוגמה, שאליהם אנחנו רוצים לשאוף ברמת התשתיות העירוניות, הרשויות המקומיות משקיעות הרבה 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 יותר בצעירים מאשר באזרחים ותיקים. היום כמעט 40%, 45% מסקרים שלנו, אנחנו במסעד אחרים גם הרשויות הצעירים, אז אני אומר את הדברים בצורה בדוקה, 45% מהצעירים, בישוב, במוצע,
מגיעים לרשות המקומית בצורה כזאת או אחרת. אזרחים ותיקים, 5-7%. את ה-5-7% צריך להגדיל ל-40-45%. כלומר, שהם ידעו המקומית. שיש להם מענה בדיוק. גם ברשות המקומית. כן, ולהביא לרשות המקומית כלים רלוונטיים, גם בתקציבים וגם במקומות. לא רק לרווחתיים ולתשושים, גם לעצמאים, שבאמת, תחשבי, אמא שהיא פרשה לפני יומיים. באמת פרשה. יש עכשיו, בעזרת השם, 30-40 שנה לחיות. בשעה טובה, שיהיה בטוב ובשמחה. שיהיה בטוב והכל. אבל יש עכשיו 30 שנה לחיות. היא צריכה את הסכות. יש לה, אמא שלך היא ינוקה. יש לה עוד הרבה. אבל היא תרמה הרבה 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 במתנסים, בהרבה דברים של העיר בית שמש. כלומר, רואים, פה בדיוק מה שאמרתי, כמה צריך להחזיר טובה לו, אותם אלה שתרמו ועשו ופעלו, עכשיו התור שלהם לקבל מאיתנו חופן של אהבה ועזרה. עכשיו, מי שבעצם הערים את הרעיון של משרד לגמלאים היה אורי אורבך, זיכרונו לברכה. שלקח למשל את הנושא של תרבות, את שלישי בשלייקס ודברים אחרים. אנחנו רואים בעולם, מתחילים להבין שצריך להתייחס. באנגליה מונתה שרה לענייני בדידות, הדברים האלה לאט לאט קורים. עכשיו למשל, אתם יודעים שיש לכם כבר מספיק תקציבים, כשפונים לראש הממשלה ואומרים, הנה זה התיק, הוא בא גם עם כסף או שזה... אז א', אנחנו נערכים ממש בימים אלה ביחד עם השרה מירב לתוך המהלך של אגף תקציבים. אני רק יכול להגיד לך, אני הרבה זמן בתוך הממשלה, הגיעה שרה שהסיפור של הקשישים גם מלפני כן, אתם מכירים את זה, בוער בעצמותיה בצורה שאני עוד לא חוויתי וראיתי. אין לי ספק שזה ביחד עם גוף מקצועי חזק יכול גם להביא תקציבים. אין לנו בינתיים תשובה לדבר הזה. נראה את זה בחודש הקרוב כמה שיש, אנחנו נעשה כל מאמץ כדי להביא כמה שיותר משאבים לתוך האוכלוסייה החשובה הזאת. אבי, אתה נשאר איתנו לאחרי הפרסומות. ממך אנחנו נפרדים, חבר הכנסת משה אבוטבול, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, שכוח שהעליתם את המודעות בנושא החשוב הזה. תודה, משתדלים. אנחנו להפסקה קצרה כבר, חוזרים. שבנו אליכם ומצטרף אלינו אביטוב זלקין, מנכ״ל בית אבות נווה הורים בירושלים. שלום, ברוך הבא. אפשר להציע לך קצת אלכוג'ל? שמחה. שלא תחזור לבית אבות זה. בבקשה גם לאבי כהן סקלי, מנכ״ל המשרד לשוויון חברתי. ואנחנו לא שוכחים שאנחנו עוד לא נפטרנו מהקורונה ושומרים על כל הכללים שצריך. אביטוב, קודם כל, איך אתם עברתם את התקופה הזאת, טפו-טפו וכל מה שצריך להגיד? אז קודם כל אני אגיד, עוברים, לא עברנו. ההתפרצות המחודשת של הקורונה, כולל אתמול בבית אבות אחר במרכז הארץ, אומרת שאנחנו עדיין שם. וכיוון שאנחנו עדיין שם, אנחנו עדיין בהיערכות ובכוננות צי. זאת דילמה נוראית, מה שקורה בבתי אבות, כי הבדידות היא לא פחות מסוכנת מהמחלה עצמה. והתחושה הזאת שפתאום נעלמה המשפחה, אני מניחה שהיא מאוד מאוד קשה לקשישים. את צודקת, רק שבתי אבות שהשכילו לעבוד כבר מתחילת המשבר מנעו את אותה תחושת בדידות. ניקח דוגמה את נווה הורים. יום אחרי פרוץ המשבר ואחרי שסגרנו את בית האבות לביקורים, רכשנו טלפון נייד עם אפשרות לשיחות וואטסאפ, והצוות שלנו עושה שיחות יזומות בין כל דייר לבין כל משפחה, לפחות בקצב של אחת ליומיים. מרגע שניתן היה לפתוח אפשרות לביקורים, פתחנו. אז נכון, הביקורים מתבצעים מחוץ לבית האבות ולא בפנים. המשפחה צריכה לתאם תור ולא להגיע באופן ספונטני, וזה אומר שגם מי שהיה רגיל להגיע כל יום, צריך להסתפק בפעם בשבוע. אבל יחד עם זה, אנשים מצליחים לראות את ההורים שלהם, והצוות שלנו מצליח בהחלט להתגבר על הפער המאוד מאוד קשה הזה בביקורי המשפחה. תספר לי על המורכבות שבאמת לשמור שהקורונה לא תיכנס לתוך כותלי בית האבות. אוקיי. מה זה דרש? אז כשהתחיל המשבר, זה אומר קודם כל לנתק את בית האבות פחות או יותר מהעולם. כלומר, לא מבקרים, לא מתנדבים, לא מתפללים שמתפללים בבית הכנסת, לא עובדים שעובדים ביותר ממקום עבודה אחד, וגם לא החוצה. דיירים שרגילים ללכת לבתי כנסת לא יכולים לצאת. וכן הלאה. ספקים לא יכולים להיכנס. מגיע טכנאי, צריך להלביש אותו בביגוד מיוחד. אבל הסגר היה נקודה אחת קשה מאוד. ככל שהייתה, אנחנו מצליחים להתגבר עליה. אני רוצה ברשותך לקחת את הנושא של יום השידורים המאוד מבורך הזה, אל תשליחני, ולדבר רגע על פלח אחד של אוכלוסייה, מאוכלוסיית ישראל, אותם דיירי בתי אבות. וכשאני מדבר על דיירי בתי אבות, אני עושה הבחנה, ואני מדבר בעיקר על דיירי בתי אבות סיעודיים, ולאו דווקא דיורים מוגנים. האוכלוסייה הזו, לצערי, מושלכת. לא רק היום בקורונה.
היא מושלכת על ידי מדינת ישראל, ואני יודע שאני בערוץ ציבורי ואומר את הדברים בכאב רב. אבל כשמדינת ישראל החליטה, ואני אתן דוגמה, כשמדינת ישראל התחילה לדבר על צעדים ליציאה מהקורונה, רצו לפתוח רשתות הגדולות, ואז אמרו בעלי המשביר לצרכן לא מוכן לפתוח עד שהמדינה לא תפצה אותו. למחרת בחדשות אמרו שר האוצר או נציגיו ישבו עם בעלי המשבר, המשביר, והגיעו להבנות. כשמעונות היום לא הסכימו לפתוח, אמרו ישבו נציגי האוצר עם נציגי המעונות והגיעו להבנות. כשבבתי אבות אנחנו באים היום וצועקים ואומרים, אחרי כל המאמץ האדיר, אחרי להשאיר משפחות בבית, אחרי לחיות 24/7 בכוננות, חודשיים וחצי, מהחרדה הזו שמה תיכנס הקורונה, ולעשות ככל מה שאנחנו יכולים כדי שזה לא יקרה, כשאנחנו באים היום למשרד הבריאות ואומרים, חבר'ה, השקענו מאות אלפים, תעזרו לנו. שם לא. שם לא, וכששאלו אותי... ואמרת שזה לא רק בזמן הקורונה, תן עוד דוגמה לכך שאנחנו משליחים... בוודאי. ההורים שלי, זכרונם לברכה, נפטרו במהלך 4 השנים האחרונות, שניהם. שניהם היו סיעודים בבית, לשניהם היה מותר לי להעסיק עובדים זרים שטיפלו בהם בדאגה מסורה מאוד. כמנהל בית אבות שמעסיק 190 דיירים, אסור לי להעסיק אף לא עובד זר אחד. זה שנים. לפני שנה וחצי כבר הגענו, איגוד בתי אבות הגיע לבגץ מול מדינת ישראל בעניין הזה. גם זה לא עזר. אז להביא עובדים זרים אסור. התקציבים מהם אנחנו אמורים לתפעל את המשבר הזה, ובכלל את מערכת החיים בבתי אבות, לא רק שלא עולים, אלא גם הולכים ומצטמצמים. והתחושה היא שאין עם מי לדבר. שומע את הדברים, זה לא התפ"א שלך, מה שנקרא, זה לא נמצא תחת המשרד לשירותים, לשוויון חברתי, אבל אולי בכל זאת תגובה? אז מה שאומר פה... אביטוב. אביטוב הוא נכון. אני יודע שהגיעו לאיזשהו הסכום על פיצוי של 20-30% מהעלויות של בתי האבות לתוך הדבר הזה. זה לא מספיק. אני כן יכול להגיד שמתקיים דיון בממשלה על הדבר הזה. גם עם שר הבריאות, גם עם השרה שלנו, וגם עם שר הרווחה ושר האוצר. אני רק יכול לקוות שהדבר הזה גם מגיע לפתרון יותר טוב מה-20-30% של השיפוי שמדובר עליו. אני אנצל את זה שיושב פה נציג ממשלה ואני אפנה אליך. משרד הבריאות, זה באמת לא משרד לשוויון חברתי, מי שאמון על העניין זה משרד הבריאות, אבל משרד הבריאות קבע נוסחה בלתי אפשרית כדי לעמוד בתנאי סף לקבלת החזר. אני צריך, אם אני רוצה לקבל שיפוי מהמדינה, אני צריך היום להיות שקרן. אני צריך להצהיר, למרות שלא עשיתי את זה, ואני גם לא מתכוון לעשות את זה, להצהיר שבית האבות שלי עבר לעבוד במשמרות של 12 שעות. מי שלא מוכן להצהיר, לא יכול לקבל שיפוי. למה? כי לא קניתי ציוד מראש, כי לא עשיתי עובדים כשלא הייתה תחבורה ציבורית, שאני מעסיק שומר, אני מעסיק 4 אנשים לתפעל את אותה מערכת של ביקורי משפחות. כל הזמן, אחד מתאם, אחד טלפונית, אחד עומד להשגיח על המשפחות, על הדיירים. אומר לך, משרד הבריאות, זה לא קשור. למה? ואני אומר מה שאמרתי קודם, באמת בכאב גדול. לא באתי לדבר על כסף, אבל זה חלק מהעניין. אנחנו רוצים לקיים מערכת, אנחנו רוצים לא להשליך את הזקנים. ואי אפשר לא להשליך זקנים כשאין לך עובדים, כשהתקציבים מהם אתה חי רק הולכים ומתקצצים. זה לא עובד. ושגם התקציבים לשלם לעובדים הולכים ופוחתים, ואז אתה צריך להתפשר גם על כוח אדם. ואחר כך אנחנו רואים לו עלינו תמונות קשות שמצולמות. בוודאי, כשאומר משרד הבריאות, שחור על גבי לבן, וכל מה שאני אומר מגובה במספרים. כשאומר משרד הבריאות, עלות שכר העסקה של מטפל היא שכר מינימום. עכשיו אני שואל אתכם, תמורת שכר מינימום, מי יבוא להחליף חיתולים למבוגרים? כן. מי יבוא לעשות את זה? נו, מה עושים? אנחנו לא רוצים להפיל את זה עליך, אבל אולי בכל זאת יש אחריים. זה בסדר גמור, בסוף נציג ממשלה זה נציג ממשלה. אני גם לוקח את האחריות על הסיפור הזה. אני כן אשמח שנחליף פרטים אחר כך. אני לא מכיר את הנושא הזה לעומק, בצורה ישרה אני אומר. אבל אני כן אשמח לדבר עם מנכ"ל משרד הבריאות או עם מי שצריך, ואני בטוח שהשרה שלי תשמח לדבר גם עם שר הבריאות או שר הרווחה. בוא נראה מה יצא. נדמה לי שמה ששב ועולה בשעתיים של התוכנית הזאת שהקדשנו לנושא של הקשישים, זה התאום בין המערכות, בין המערכות המוניציפליות, בין המערכות הבין-משרדיות, בין השטח. אז זה באמת להבא. אני רוצה לשאול על דברים שאתם עשיתם בתוך כדי הקורונה, לא לאותה אוכלוסייה שנמצאת בבית האבות, אלא לאנשים שנמצאים בבית שיכול להיות שהם מתפקדים פיקס, אבל ההוראות היו שהם נשארים בבית, בעצם איזשהו סגר שנכפה לאנשים, והצלחתם בזמן די קצר להרים מערך מרשים. כן, אז אני אתן רק כמה דוגמאות. עשינו הרבה מאוד דברים במשרד בארבעה חודשים האחרונים בעקבות משבר הקורונה. אני אתן דוגמה אחת, האזרחים הוותיקים לא יוכלו לצאת לסניפי הדואר, לקבל את קצבאות הזניקה ולמשוך אותם, רצו למנוע התקהלות,
וכדי לשמור על זה שהם לא יכולות את הרוצה, עשינו הסכם מהיר עם בנק הדור, בעצם הבאנו את הכסף אליהם לבית, באמצעות שליחים וכרטיסים מיוחדים. כל מי שרצה, בערך 50,000 איש מימשו את הזכות הזאת, את המהלך הזה. הבאנו בעצם שליח של בנק הדואר, והביא בעצם את הכסף לקשיש לבית, הוא חתם שהוא קיבל. זה דוגמה אחת למהלך שעשינו אותו בצורה מהירה ביותר. מהלך שני, חיברנו את כל החברה האזרחית, בערך 35 ארגונים גדולים מאוד, והיינו מספקים כל יום אלפי משלוחים של מזון ותרופות לקשישים שבעצם לא רוצו את זה בבית, הם לא מוגבלים. ביום רגיל הם היו יוצאים לסופר ויוכלו לעשות קניות, אבל רצו להימנע כדי להימנע מהדבקה. כן. אז בעצם היו מרימים טלפון למוקד, משאירים כתובת, טלפון, מה הם רוצים. היה מגיע בן אדם, לוקח את הפרטים, לוקח את מה שהם רוצים, את הרשימת קניות או את המרשם תרופות, והולך. שזה מדהים שהצלחתם לעשות את זה, כי הקורונה נפלה על כולנו די בהפתעה. אולי יכולנו להתכונן אליה, אבל בסופו של דבר זה לא מה שקרה. הדבר הזה יכול להמשיך קדימה, מה שהצלחתם אד-הוק להרים? א', התשובה היא כן. אני חייב להגיד, לא, זה לא, מה זה אד-הוק? אנחנו במשך שנתיים עובדים על מוכנות לחירום. אז לא התכוננו לקורונה, כי לא ידענו שיהיה קורונה. אוקיי. אבל כן התכוננו למצבים של מלחמה, של סגרים כאלה ואחרים. וכן התכוננו למצב איך המשרד שלנו הופך את הגורם הממשלתי הרלוונטי בתחום חירום. ואני רוצה שאני שמח, אבל בא משבר הקורונה, ואפשרנו בעצם לממש את היכולות שבנינו בשנתיים האחרונות, ואני שמח שזה הצליח, שבסוף הבאנו מענה לעשרות אלפי אנשים בזמן קצר ובזמן מדויק. דבר נוסף שעשינו, חיברנו בעצם את כל, הקמנו מערך חוסן נפשי, דעת שאנשים נמצאים בתוך הבית, אז הם מתחילים להיות טיפה יותר לחוצים, עם השלכות נפשיות והרגשת חוסן פחותה. אז הקמנו מערך חוסן נפשי עם פסיכולוגים ועם עובדים סוציאליים, ובעצם היינו גם מתקשרים בצורה יזומה לאנשים לבית באמצעות הרשויות המקומיות, וגם מי שהתקשר אלינו לקבל מענה נפשי, היינו ערוכים לתת לו מענה נפשי מסודר. כן, אתם יודעים, הדברים שעולים משניכם זה בעצם לפעמים אוכלוסייה שלא תמיד יודעת לצעוק את הזכויות שלה ולדרוש, ולצערנו, כמו שאמרת, כל אחד אחר שצועק מקבל קודם. אני זוכרת במחאה החברתית היה את הקוטג' והיה את מחאת העגלות והיה כל מיני מחאות. אבל אין את מחאת הקשישים. ואין, לא יצאו הקשישים לצעוק את הזכויות שלהם. הקשישים הסיעודיים לא יכולים לנהד את עצמם בכיסאות גלגלים לכנסת להפגין. כן. אני חושב שמה שיוצא טוב או יכול להיות רווח מאוד גדול מנושא הקורונה זה בדיוק מה שהעלית עכשיו, נושא התאום בין המערכות. סוף סוף השכילה מדינת ישראל להקים מטה ברשות כרגע פרופסור נמרוד מימון מבית החולים סורוקה, שנקרא מטה מגן אבות ואימהות, שאמור לתכלל את כל הטיפול במוסדות כולם. Mm-hmm. בין אם זה מוסדות שתחת משרד הרווחה, הבריאות, הקליטה, כולם יחד לקבוע נהלים ולקבוע תורת עבודה. גם השרה מרב כהן, שאנחנו מאוד מאוד שמחים על מינויה לתפקיד, היא הוכיחה את המחויבות שלה לקשישים כבר הרבה זמן, ובאמת אנחנו שמחים שתהיה לנו כרגע עוד אוזן קשבת. Yeah. אבל כל הדברים האלה יחד חייבים להישאר. לא יכול להיות שברגע שתתפוגג הקורונה, כולנו מקווים שזה יקרה כמה שיותר מהר, שכולנו נחזור לאותה מציאות של טוב, הזקנים שם הם באמת לא מעניינים אף אחד. הזקנים פה, לא בשביל ללכת. כן. זו אימא שלך. אני חושב שהמדינה מבינה את זה, אני חייב להגיד. אני יושב בדיונים, שהמדינה מבינה את זה, שזה לא אירוע שהוא חד פעמי, ולמדנו פה הרבה. אני באמת מקווה ואנחנו נעשה את הכל, כדי שההשלכות האלה יהיו ארוכות טווח, ולא יגמרו תוך שיגמר. ובמסגרת... כן, אנחנו נחזור לדיון המעניין איתכם. אני רוצה שתצטרפו אליי למשאל רחוב שערך הלל ביטון רוזן, הכתב שלנו, בעניין הקשישים. הנה. שבועות אחרונים, הרבה מאוד קשישים התגלו בבית שלהם, לאחר זמן רב שהם החזירו את נשמתם לבורא. ידעת על הדבר הזה? האמת היא שיצא לי לראות הרבה לאחרונה. בדיוק קראתי איזושהי כתבה בשבוע האחרון על משהו כמו 11 קשישים שנמצאו בעיר מסוימת במצב ריקבון. המילה הזו ריקבון היא באמת מילה קשה. אני חושב סתם שאנחנו כולנו עכשיו עסוקים בכל המגפה הזו שנקראת קורונה, אבל אנחנו כן צריכים לשים לב על המגפה המשנית שהיא בעצם הקשישים. ריקבון זה מילה לא קלה בכלל. ולהגיע למצב שקשיש, שגם אם יש לו מקום מגורים ואין אף אחד, לא משנה אם יש לו קרוב או אין לו קרוב, אבל מישהו מהרווחה, מישהו מהמדינה שיבוא וידאג לו, יראה מה איתו, והגיע למצב של ריקבון,
זה, לדעתי, זה באמת, היא מגפה בפני עצמה. מה באמת אנחנו, הדור הצעיר, יכולים לעשות למען אותה אוכלוסייה? אני חושב שבאמת אנחנו צריכים לגייס קבוצה של צעירים, לעשות משהו בנדון, לראות איך אפשר לעזור, לפתוח איזושהי עמותה מסוימת שתחולק בכל מיני ערים, בכל מיני מקומות, בעיקר במקומות שמתגוררים קשישים, ולהגיע לפחות פעם ביומיים, להתקשר, ואם לא עונים, אז משהו לעשות, להגיע לבתים, לראות איך אפשר משהו לעשות, כדי שבאמת לא נגיע למילה הזו, המילה הקשה הזו שנקראת ריקבון. האמת שתמיד היה איזה הערה קטנה בחדשות או ברדיו על אישה ערירית, גבר ערירי שנפטרים בבית שלהם, והם באמת כשהם לבד בלי אף אחד ובלי אף ידיעה של אף גורם, שזה מאוד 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 מעציב וגורם חלר עם עפעף כזה על המצב. יצא לך פעם לשמוע על בן אדם ערירי שהחזיר את נשמתו לבורא והתגלה אחרי זמן רב? האמת שיש לי סיפור קצרצר, למשל דודי נפטר בביתו ודודה שלי נפטרה לפניו ולא היה להם ילדים ולא היה אמצעי תקשורת מסוימים, אז לא היה לנו בעצם דרך ליצור קשר, אז הדוד נפטר לצערי הרב לבד בביתו והמשפחה שזה אנחנו בעצם גילינו את זה באמת בשבוע כמעט לאחר מכן, שזה נקרא, אתה יודע, הרבה זמן. זהו, אז השכנים באמת הריחו את הגופה, ככל הנראה, ואז ככה הגיעו לבית, המשטרה ומד"א, וזה היה באמת נורא נורא מבהיל ומפתיע, כי כאילו דיברנו כמה לפני כן, אז כאילו צריכים מאוד להיות בקשר ולשים עין ולפתוח את הלב, ובאמת לראות, אתה יודע, ברחוב סתם יש מישהו מבוגר אולי שיושב שאולי הוא ממש לבד והוא צריך שמישהו יקשיב לו. מה הדור הצעיר יכול באמת לקחת על עצמו כדי להימנע מהמצבים האלה? אני חושב שאפשר להעביר איזה תוכנית קטנה במסגרת הלימודים שיתנו איזה פינה כזה, אתה יודע, פעם בחודש או פעם ב-whatever, שפשוט יעלו את המודעות, את כמה זה חשוב בעצם, שיש איזה מישהי או מישהו שיושב שם לבד. שבנו אליכם, אנחנו עם שניים, מנכ״ל המשרד לשוויון חברתי אבי כהן סקלי ואביטוב זלקין, מנכ״ל בית אבות נווה הורים ירושלים. דיברנו הרבה על הקשישים, ועכשיו אולי נדבר קצת על המשפחות ועל הקשר בין הקשישים למשפחות. הדבר הזה מאוד מאוד חשוב, הקשר הבין-דורי. נכון, אבי? נכון מאוד. אני רוצה להגיד ביושר, אני אקח את עצמי כדוגמה. אני את סבא שלי, כשהייתי נער והייתי בן 18 ו-20, הוא עדיין היה בחיים, אבל זה לא היה בראש שלי לבקר אותו. ולא היה בראש לי לשמוע את הסיפורים שלו. ובאיזשהו שלב הבנתי שכשהוא נפטר בגיל, הייתי בן 24, שאיבדתי תיבת אוצר ענקית שלצערי אני לא יכול להחזיר אותה. אני רק בתקופה של 4 שנים האחרונות חקרתי את השושרת של סבא שלי, לנסות להבין מאיפה הוא הגיע. דרך אגב, זו הסיבה. אתה בן למשפחה עם שושרת מפוארת. של כהנים. של כהנים, סקלי, גם בדיינים במרוקו. נכון, אז רק את זה גיליתי כשלצערי הרב הוא כבר נפטר. ושינית משם משפחה מאבי כהן לאבי כהן סקלי. אבל אני רוצה להגיד ולקרוא באמת לכולם, במיוחד לנכדים, לנכדות, ללכת ולהיות בקשר עם הסבים והסבתות. יש הרבה מאוד פלטפורמות, שאנחנו נותנים אותן. אם זה תוכניות בתוך בתי הספר, אם זה קשר של סטודנטים, אם זה בנות שירות. אני באמת אומר, אין דבר יותר חשוב מזה. בסוף הדבר הזה יכול להיעלם. ברגע אחד, ואנחנו נוכל לפסס את כל הרגע. מה שקרה לי, לא רוצה שיקרה לאנשים אחרים. אנחנו ילדים בעיקר, צעירים, חושבים שסבא, סבתא הם לנצח, הם פה, תמיד כשאני אבוא, קודם כל הם יהיו, ולא צריך לתאם, כי הם צריכים להיות בבית, ובאמת לא מבינים את העניין הזה. אז אני חושב שצריך להבין שזה לא האירוע. אני יכול להגיד לך שכשאני נכנסתי למשרד, חיברתי את אמא שלי והבת שלי לתוך תוכנית שקיימת בתוך הבית ספר, וזה חולל פלאים בקשר ביניהם, ובכלל בין הנכדים. איזה תוכנית? תוכנית הקשר הבין-דורי. זה תוכנית של 14 שבועות שמגיעים סבים וסבתות, ביחד עם ילדים בבית ספר יסודי, לומדים 14 שבועות ביחד, 14 מפגשים כאילו ביחד. מדהים, ככה זה נקרא, באמת, הקשר הבין-דורי של המשרד לשוויון חברתי, עם בית התפוצות. ואני אומר, כל פרויקט שמחבר בין הדורות האלה הוא פרויקט מבורך, וצריך לחזק אותו, וזה גם מה שאנחנו נעשה, עושים ונעשה בתוך המשרד לשוויון חברתי. אביטוב, מה החשיבות של משפחה, ומה משפחה שגם שולחת עם כל הקושי את ראש המשפחה לבית אבות צריכה לדעת? אז החשיבות של המשפחה היא קריטית.
אתה רואה את זה קריטית ממש בבריאות של הבן אדם? קריטית לחלוטין. אנחנו, כשמגיע אליי משפחה חדשה, ואני מתאר, ומדברים על חוזה, ומה זה אומר להיכנס לבית אבות, אני אומר, אצלנו אין שעות ביקור. אתם יכולים לבוא 24/7 מתי שאתם רוצים. מתוך אמונה שכך זה באמת אמור להיות. כי כשאבא יושב בבית אבות והבן בא להאכיל אותו אם אבא לא יכול לאכול, זה אף פעם לא יהיה כמו שהמטפל הכי מסור יעשה את זה. שאמא נמצאת בבית אבות או סבתא ומגיע הנכד הקטן או הנין הקטן ומראה לציור ומלטף ונותן נשיקה, זה נותן לזקנים חיות, זה משפר את איכות החיים שלהם. בימים כתיקונם שאינם ימי קורונה, בבית האבות שלי יש כל הזמן, כל הזמן משפחות. בין מי שמגיע פעם אחת, בין מי שמגיע הרבה. לעתים יש דברים שאין להם משפחות ואז הצוות צריך להוות משפחה תחליפית. איך באמת הסתדרתם בימי הקורונה בהקשר הזה, שהמשפחה נעלמה? אז המשפחה נעלמה. אז מעבר לאמצעי תקשורת שדיברנו על שיחות וואטסאפ ושיחות טלפון אחרות, ושיחות טלפון יזומות שלנו, ועדכונים של המשפחות במה קורה, צוות בית האבות תפקד כמשפחה. העובדים שמורשים היו להיכנס, נשארו, הרבה יותר ליטפו, הרבה יותר נגעו, הרבה יותר פנו לקשישים. יש לנו סרטונים מדהימים, הייתי יודע מראש שיכולתי להעביר, של אישה בת 90, שהיא ערירית, יש לה נכדים, אין לה ילדים. Mm-hmm. חגיגה 90 בקורונה. צוות בית האבות, קנו עוגה, רקדו, הדליקו לה נרות. לראות את האור בעיניים שלה, אנחנו יודעים שאנחנו עושים דברים גדולים. כן, בהחלט, וזו זכות גדולה בעצם, שאסור לנו גם לכל אחד להחמיץ עם המשפחה הפרטית שלו. יש לנו חובת פרסומות קצרצרה ממש, ואנחנו חוזרים כדי לסיים. אנחנו לקראת סיום של המשדר המיוחד הזה למען הקשישים, גם הקשישים הבודדים, גם הגיל השלישי באופן כללי, ונעשה אולי איזשהו זום אאוט לקראת סוף השעתיים האלה. בעצם כל הסיפור זה סיפור יהודי. אפילו בפרשת השבוע, פרשת בעלותך, ראינו שהפתרון לבעיה זה 70 זקנים. כן, הזקנים הם לפעמים הפתרון לבעיה שלנו. אבי כהן, סקלי, הבאת באמת דבר שאני חושבת שאפשר לסכם איתו יפה את השעתיים. אז אני אקריא. אמר רבי עקיבא, למה נמשלו ישראל לעוף? למה נמשלו ישראל לעוף? מה עוף אינו פורח בלא כנפיים? אף ישראל אינם יכולים לעמוד בלא זקנים. אם זקנים הם, חביבים לפני הקדוש ברוך. מקסים. אז זה באמת, אני חושבת, הרעיון. עם כל זה שאנחנו מרגישים שהעולם שייך לצעירים, באה היהדות ומלמדת אותנו, שזה לא, איזה פרסומת יש שנותן לך כנפיים, זה הזקנים כן, שנותנים לנו. כן, לא נעשה להם פרסומת, אבל זה לא שום בירה, אלא פשוט הזקנים שנותנים לנו את הכנפיים. ונותנים לנו את החוכמה. אני יכול לומר כמי שעוסק בזה, שכל מי שנוגע בעבודה עם זקנים מתאהב. ואני קורא לכל מי שעדיין לא להצטרף אלינו. תודה רבה לכם שלוויתם את השידור הזה. אבי כהן סקלי, מנכ"ל משרד לשוויון חברתי, אביטול זלקין, בית האבות נווה הורים. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אנחנו מסיימים שעתיים בתקווה להיות יותר טובים. מעכשיו והלאה, גם כל אחד באופן פרטי וגם כמדינה, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.